השם כן הכל מוכן. עוד רק נתבקשנו להודיע לציבור היקר שבפרשת משפטים, בעזר השם יתברך במוצאי שבת קודש פרשת משפטים, יהיה שיעור איתנו, הלוויין יהיה גם, בעזר השם יהיה לוויין, אבל השיעור יהיה בירושלים, במוסאיוף, כן, ככה אורגן, אז ככה שהציבור ידע, יהיה שבת חופשית, כן, יהיה שיעור בליל שישי כרגיל, כן, כמובן, לא נוותר על השישי, ויהיה גם במוצאי שבת קודש, בעזר השם, פרשת משפטים בירושלים, מי שבאזור מוזמן להגיע, ומי שלא, מקודות הלוויין, וכאן ברגע הזה, מעמד הזה, תודה לרב סגי היקר שמארגן את הלוויין, הגיע לו הרבה מחיאות כפיים, באמת, עשה נפשו, ולכל הנקודות בלוויין, לכל אדם שמוסרים נפשם בסייעת הנשמע, אנחנו רוצים להתחיל. פרשת בשלח, פרשת שירה, אתם יודעים מה שאמר הגאון מווילנה, אפשר להתחיל למשה יקר? הווליום, אין גישה, המיקסר רגע סגור. של המיקסר סגור. טוב, פרשת שירה, שלום מלך ורבי ישראל, נמשיך הלאה, נתחיל, בואו נמשיך הלאה, נמשיך, תזכיר לי שהבחורים מדברים בסדר, מההתחלה מגיע משגיח ב-12, אחד אומר, יאללה, בואו נמשיך, הוא לא התחיל מההתחלה, בואו נמשיך. טוב, רבי ישראל, פרשת שירה, בני ישראל הולכים בים שם בתוך הים, והמים להם חומה מבינם מסבולם, עם ישראל מגיעים לים, אתם יודעים, כמו חז"ל אומרים, גדולה הביזה שהיה בביזת הים, אשר משה ביזת מצרים, ביזת מצרים, עם ישראל נתבקשו על ידי השם יתברך, ממשה רבנו, דבר נא באוזני העם לאמור, שאלה ישי משרתם, מגרד בטק לכסף וכלי זהב, ספלות וכולי, צריכים לדבר איתם, דבר נא, רש"י אומר, נא, לשון בקשה, מתחנן, שלא יאמר אותו צדיק, ועבדו ועינו אותם קיים בהם, אבל ויצאו בחוש גדול לא קיים בהם, ולכן שאברהם אבינו לא יגידו, שלא יאמר אותו צדיק, אכן השם יתברך מצווה למשה רבנו, שאתה תלך אליהם ותסביר להם, ודבר נא, שיהיה נא לשון בקשה, אני מתחנן, וכולם הרי שואלים, מה העניין? שעם ישראל לא רוצים במצרים לקחת את זה, הרי אם הם עכשיו יגידו לבן אדם, קח עכשיו 2,000 שקל, הוא לא ירצה לקחת, צריך להתחנן לך, תשמע, תעשה טובה, אחד עכשיו מגיע לאחד שעובד אצלו, מגיע בעל הבית לעובד, ואומר לו, תשמע, מתחנן לך, קח משכורת, קח תוספת, מתחנן, קח, אין לי כוח לשים את זה בכיסים, נמאס לי כבר לקחת את זה בכיסים, קשה לי וכולי, מה, הוא לא ייקח, ודאי, בוא, אני מוכן לעזור לך, בוא, אני מוכן לקחת, ואין שום בעיה, ואף שדבר נא, לשון בקשה, מתחננים, תיקח, ברור שבן אדם ייקח, למה שבן אדם לא ייקח, מה הסברה שבן אדם לא ייקח, זו למעשה הסברה, וזו שאלה, אז רבותינו בעלי המוסר מתרצים, אתם יודעים, בגלל זה גדולה ביזת הים אשר ביזת מצרים, שבן אדם יודע, כאילו יודע, בתור ילדים, אני זוכר שהיינו ילדים קטנים, אם היית יודע שיש משימה גדולה, כן, את בבית, האמא הייתה עושה, כי יש איזו חתונה גדולה, אמא עושה בבית איזה משהו קטן, איזה טיבול, ילדים תאכלו, אמא ארוחת ערב, לא, יש היום אירוע. מה קרה? כן, שיהיה לכם מקום באירוע. בסדר, אמא אירוע עוד 3 שעות, לא משנה, לא, שעדיין, אני רוצה שתאכלו. פרדי בישם הצ'קים וכולי, שבאמת האירוע יחל כדי בעיה, כל הקורבנות ילחתו במקומם והכל יהיה בסדר. ולמה? כי יש אירוע, ככה עם ישראל ראה את ביזת הים, רואה איזה בדרך, עשתה שפחה על הים. מה שלא ראה את מה שלא הסכם מבוזי, וגם היה להם שפר רב, כן, יודע, סיפור מערבורי השרף, סטרליסק, שפעם אחת אשתו שאלה אותו, איזה קדוש ודור, וכל תלמידיך הקדושים ודורים, וכולם נבחים, כולם עניים, איך זה יכול להיות? אז הוא אמר לה, את רוצה לראות נבחים? בואי תראי, כל יום אני פותח להם את הים עם שפע, אבנים טובות, מרגליות, זהב, יש להם הכל, כל יום. מה אני רוצה לראות? הגיע לעזרת נשים, שגיד בעזרת נשים, אז התחיל ויושע אדוני ביום את ישראל במצרים, והר ישראל את מצרים את עצמת הים, הגיע והאמינו בהשם שיעבדו, וואו, אז יש עם משה, נפתח בבית הכנסת, כל הבית הכנסת נפתח, עכשיו הם לא שמים לב, והיא צועקת להם, חבר'ה, תראו מה הולך שם, חבר'ה, אתם מאבדים, תראו מה קרה, קרה גם בשבילי, תביא מכאן, תראה מכאן. שום דבר, טוב, וסיים את התפילה, היא אומרת לו הבית, תגיד לי, מה זה? מה, התלמידים שלך לא רוצים בזת הים? הוא אומר, ההנאה שיש להם רוחנית, אז ישיר, ההנאה מהשירה היא יותר גדולה, מההנאה של הקבלה של השכר והדברים, התכשיטים והאבנים, מרגליות והזהב, עד כדי כך. זאת אומרת, עם ישראל ראו בים שם דברים נפלאים ולכן, גם לגבי הגשמי וגם ברוכני, שרבנה צריך להתחנן, דבר נא, שאולי אחד צריך להגיד למשה, דבר נא באוזני העם, שאלה אישה משרתה, מגרד ביתה, דבר נא, לשון בקשה, כי עם ישראל אמרו, לא רוצים לקחת מצרים, ולמה? כמה אפשר לקחת? כמה כבר אפשר להעמיס? כמה בן אדם יכול להעמיס בכיס שלו? כמה בן אדם יכול לשים בחליפה שלו? כמה אדם יכול לשים בשאר הדברים? קשה להעמיס. אלא מה, אי אפשר להעמיס, אז בים, לפחות, כאילו אם כבר מדברים, שם זה יותר גבוה, למה שיקרה במצרים ולא בים? לכן, דבר נא, מתחנן, שיקחו גם במצרים, למה? בגלל אותו צדיק, שלא יגיד אותו צדיק, מה זאת אומרת, אבל בסדר, אבל בהמשך הוא יראה. לא, אפילו שלא יהיה רגע אחד, שלא יהיה רגע אחד שהצדיק יצטער, אתם יודעים, לפעמים, מדי פעם, שזה דבר שבן אדם מסתכל עליו, ונראה לו בהתחלה זה בעייתי, עוד מעט זה יסתדר. השם יתברך לא רצה אפילו שיראה בעייתי, אפילו שלא יהיה לאברהם שאלה, שלא יאמר אותו צדיק, ודאי שבסוף זה יסתדר, אבל רק שלא יהיה אמירה, שלא יאמר אותו צדיק, ועבדו ובינו אותם וקיים בהם, אבל ויצאו בחוש גדול לא קיים בהם. לכן, היה צריך להגיד, דבר נא, נא לשון בקשה, מתחננים, חבר'ה, לקחת לקחת במצרים, ועם ישראל באמת לקח, יצאו עם ישראל. כמובן במדרש, חמורים לובים וכולי, יוצאים עם ישראל, ואז מגיע שירת הים, מגיע הרגעים הגדולים, איי איי איי, שחז"ל אומרים שעם ישראל ירדו לים,
אומר רבנו אריזה, מובא בספר נחל קדומים בשם רבנו אריזה, שעם ישראל ירדו לים, בני ישראל עוברים ביבשה בתוך הים, אומר רבנו אריזה, איך שירדו בהתרגשות פחה נשמתם. עם ישראל יורד לים, כתב רבנו אריזה, איך שירדו, לא יכול להחזיק מעמד. האורות, הקדושה, התאורה, המעיים יוצאות, הקדושה והתאר לראות, ראתה שפרה על הים, זה אלי ואנווהו, מצביע באצבע, הנה אלי, אני רואה את הקודש ברוך הוא, ראתה שפרה על הים, הנה זה אלי ואנווהו, אלוהי אוויר ממנו, אומר רבנו אריזה, פחה נשמתם. מה גרה? אומר רבנו אריזה, השם יתברך, קרא למלאכים, ואמר למלאכי השרת לומר שירה. מלאכי השרת באו, אמרו שירה, ועם ישראל שמעו את השירה, ועל ידי השירה פחה נשמתם, חזרה נשמתם בחדרה. כך אומר רבנו אריזה, מליץ את זה לפסוק, עוזי וזימתיה, והנה לישועה, זה ליוון והוא אלוהי אביו ורומנו. אומר עוזי וזימתיה, אומר עוזי, הכוח שלי, זימתיה. אומר רבנו אריזה, שהקדוש ברוך הוא שלח את המלאכים ששרים לו. כן, כדי ולא קרב זה זה כל הלילה, המלאכים בדרך כלל שרים, כן, מה וכן, ולא קרב זה זה כל הלילה, שביקשו מלאכי השרת לומר שירה, מה שהביאה גמרא מסרת מגילת דף יהודה, שביקשו מלאכי השרת לומר שירה. שאומרת הגמרא בדף י' במגילה, שביקשו מלאכי השרת לומר שירה, שירה לומר שירה, מה זה השירה? וקרא את זה זה ואמר, זה הפשט, ולא קרב זה אל זה, מה הפשט ולא קרב זה אל זה? ביקשו מלאכי השרת לומר שירה, והקדוש ברוך הוא לא הסכים להם, זה הפשט, ולא קרב זה אל זה, מה הפשט? וקרא זה אל זה ואמר, לא קרב זה אל זה. כל הלילה, הקדוש ברוך הוא לא נתן לשיר שירה, זה הפשט, ולא קרב זה אל זה, המלאכים רוצים לשיר, אין, אין שירה עכשיו, שעה בלילה, לא שרים, מה הבעיה? מה קרה? כי הנפרשים שואלים, הרי זה היה היום, עם ישראל יצא ביום, כי ידוע מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, ידוע שהגויין אומר, מה זה מה נשתנה הלילה הזה? זה מדרש גם כן, אבל הגויין ידוע שיש לו קושיה אדירה שלו, הרי מה נשתנה הלילה? הלילה לא השתנה, יש כוכבים, הכל בסדר, מה הבעיה? אומר הגויין, הלילה העיר להם, כן, עם ישראל היה להם אור, אור במושבתם, כשהם יצאו מצרים, הלילה העיר להם, מה שלא היה שם, הם שרים הלאה, בני ישראל, פרי ביבשה בתוך הים, מלאכי השרת, באו אמרו שירה, ורצו להגיד שירה בלילה לא עבר, אבל שעם ישראל ירדו בים, בשביל של פסח ופחה נשמתם, שם השם יתברך אמר למלאכים, עכשיו, עכשיו לשיר, מיד עכשיו לשיר, עם ישראל שמעו את השירה, וואו, פחה, חזרה נשמתם בחדרה, זהו, זי וזימרתיה, הכוח שלי, מה הכוח שלי, וזימרתיה, ושברו עליו שלח את המלאכים ששרו וזימרתיה, והנה לי שואה, חזרתי ברוך השם, ואני נושב, וחי, ונושם, והכל בסדר, ואין שום בעיה, זה למעשה העניין, שמבואר שם מה שהיה להם רבי ישראל, אבל עם ישראל, עברים ביבשה בתוך הים, והמים להם חומה, ממינה משמאלם, אני רוצה להגיע לאיזה פשט, לאיזה מהלך היום בסייעתא דשמיא, כמובן אנחנו עדיין משובבים, אבל עכשיו מדברים על שבת שירה, שזה גם שבת, כל השבת זוכה, שבת משובבים ביחד, זה תרי ראין, זה לא מתפרשין, שבת וברית קודש, שתיים זה בריתות, ידוע שעברו בני ישראל את השבת, ברית לעולם, עוד ברית, ידוע שהשבת והבריס קודש זה ביחד, ואמרנו פעם בשם רבי משה מססוב, רבי משה מססוב, כן, שבת, שבת משוש ליבנו נהפך לאבל מחולנו, אומר שבת, יום שבת, יום משוש ליבנו, איך נהפך לאבל? פעם אנשים בשבת היו נראים אחרת לגמרי, פעם היית רואה אדם בשבת, היית רואה את הפנים שלו בשבת, היית רואה את שבת, בן אדם אחרת לגמרי, אז זה מה שאומר ככה, רבי משה מססוב, אומר יש פה שאלה, זאת אומרת, רבי דבלה שואל בתהילים, שאלה, שבת, שאדם משוש ליבנו נהפך לאבל, איך זה יכול להיות? אומר לא, לא, מחולנו, כנראה ביום חול יש בעיה, שחיללנו את הקודש, חיללנו בקדושה, כנראה, אומר חמד, שחיללנו בקודש, אז זה בעיה, ולכן אומר אסלון נמרא בנתיבות שלום, היי תאורים מרב השואה, היי תאורים מרשואה, מה אפשר? מי שרוצה להרגיש שבס, צריך להיות תאור בברית קודש, אין, תאורים מרשואה. מי שרוצה לרשת שבס, אומר אסלון נמרא ב, תאורים בשם היסוד אבוידה. אומר, מי שרוצה לרשת שבס, תאורים, רק תאורים, רק אדם שמירת הברית, קדושת העיניים, יכול להרגיש שבס, יכול לטעום שבס, לדעת מה הכוח של שבס, רק אדם שומר על השער, על הקדושה. וזה מה שאמר רבי שלום מססוב, שבת בסוף סיבנו נפח לב אל זה יכול להיות. לא, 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 מחולנו, כנראה ביום חול, יש בעיה גדולה, ולכן אומר הבר לרעתה, אומר הברון ראתה שברגע מי שתרח בערב שבס, יאכל בשבס, הוא אומר מה זה מי שתרח בערב שבס? ערב שבס כידוע זה הזמן של הגאולה, ערב שבת, זה של הגאולה יש הרבה חושך, בערב שבס עם חשיכה, יש חושך, ספק חשיכה, ספק אינה חשיכה, אין מסרין דוודאי וכולי מה שמביאה משנה, מה שכתב מרן בסימן סמכי, אומר הבר על ראתה, איי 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 איי, מי שתרח בערב שבס עם חשיכה, שקשה, של ניסיונס, יאכל בשבס, הגיע שבת, כל השבוע היה חשיכה, ניסיונות וכולי, מגיע שבת, שבוך הוא מאיר לאדם אור גדול וידוע שהשבת משפיעה לכל החיים. ידוע, הזוהר אומר שהקדוש ברוך הוא בריאת העולם לשבעה ימים. לא היה כוח בבריאת העולם כביכול לברוא לנצח, אלא כל שבעה ימים. מי מחדש את העולם החדש? שבס, כן? כל פעם מחדשים את העולם החדש? שבס. זה מה שנאמר, ביום השמיני ימול בשר עולתו. מה אפשר ביום השמיני ימול בשר עולתו? מה העניין שביום השמיני ימול בשר עולתו? יום השמיני כביכול זה היום הראשון, כן? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, עבר שבס. ביום השמיני ימול בשר עולתו. מה אפשר? אמרתי פעם שעת נפלא, פלא בלעים.
הרי לפי מה שאמרנו עכשיו, אדם בשבס מקבל כוח, נכון? אז מה קרה? לכן יש שבס ראשון שלי שלישי. שבס ראשון שלי שלישי. כן, כל פעם שבס מחדש. אבל יש אחד שלא מרגיש שבס. אז אצלו זה כאילו שביעי, שמיני, תשיעי, נכון? כי הוא לא מרגיש שבס. צריך לאפס, כן? הופה, הופה, וביום השמיני, אם אתה הגעת לדרגה כזאת בעייתית שאתה לא מרגיש שבס, אלא הגעת כאילו שביעי ושמיני, זה לא ייפס לך את העניינים, כנראה שקדושת הברית היא מול בשר ורולתו, כנראה בברית אתה פגום, ולכן אתה לא מרגיש שבס ראשון, לכן הגיע לשמיני, לכן ביום השמיני, מה הגעת לכזאת דרגה של השמיני, הופה, הופה, כנראה שהייתה בעיה בשמירת העיניים, ולכן השבס לא חידשה את העניינים, לכן מיד היא מול בשר ורולתו, מיד יעבוד על הקדושה ועד לקבל שרת שבס. אז רוצה להגיע לזה בסייעתא דשמיא. לדבר על השבס והבריסקוידש בסייעתא דשמיא, איך אפשר באמת לשמור בקדושה ותורה, שנהיה נקיים, להיות תאורים מרשוע, כן? כמובן שאנחנו בני תורה כולנו, ועובדי השם כולנו, וגם מי שלא זכה להיות אברך, רוצה לעבוד את הקודש ברוך הוא, כמו שאומר רבי נחמן ברסלב, הכל חפצין ליראת שמך, כולם רוצים לעבוד השם יתברך, אבל העניין של הקדושה, זה נוגס, זה נוגס, ובאמת, אנחנו דיברנו שבוע שעבר, ולפני שבועיים ושלושה, כל העניינים של מה יעשה תלוי באדם, ואם האדם באמת רוצה הוא יכול, וגם כאן ניתן איזה משהו ככה, איזה קר נרחב, להישען עליו איך מתמודדים במלחמה, ויותר נכון, איך מדלגים על המלחמה. אז מה יעשה, אני מתחיל ככה, רבי יעשה, שימו לב טוב. אני רוצה להתחיל מאיזה וורט של רבו חממיר, הוא וורט ידוע יפה יפה, וקשור גם אצלנו לפרשה שלנו. וורט של רבו חממיר, הוא בעצם מדבר, הוא מזכיר אותנו לפרשיות, מחזיר אותנו לפרשיות של אשת פוטיפר, אשת פוטיפר כידוע. אז אנחנו אומרים שעשתה לשם שמיים. היא התכוונה לשם שמיים, כי יש שתי דוד בחזל במסכת סוטה, דרך אחת התכוונה לשם שמיים. ועל זה רב דבר רב רוחם אמיר, שגם היא התכוונה לשם שמיים, וגם תמר התכוונה לשם שמיים, ולמעשה, שניהם ביחד התכוונה לשם שמיים. אז הוא שואל, למה זאת התכוונה לשם שמיים וזכתה למה שזכתה? ותמר, למה תמר, שהיא התכוונה לשם שמיים וזכתה למה שזכתה, ואילו יש פה דיפר, התכוונה לשם שמיים והגיעה לדרון עולם, למה זאת היא זכתה ולא זכתה? זו השאלה למעשה. אז הוא אומר שרבי רוחם אמיר הוא וורט נפלא, וורט שחשוב מאוד ככה לאנרגיות. אומר רבי רוחם אמיר, שם שמיים לשם שמיים, השאלה מה קורה שלא הולך על שם שמיים. תמר הגיע למצב שהמשיח בבטן שלה. יש לה שם משיח זתגנו, כן? אני יודע שככה היה, שיהודה הגיע ובעל תמר, צדקה ממני, בת כל אמרה, ממני יצאו כבושים, זאת אומרת הכל היה בחשבונות שמיים. זאת אומרת, יש כאן חשבונות שמיים שאי אפשר להבין ולשער ולתאר, זאת אומרת, המשיח היה בבטן שלה. המשיח נמצא בבטן שלה, והיא יודעת שעכשיו אם היא נשרפת, היא נשרפת ביחד עם המשיח. היא יודעת לשם שמיים, היא יכלה להגיד ליהודה, להגיד ליהודה ישר, שמע צדיק, זה לא עובד ככה. מצטערים מאוד, ככה זה אי אפשר ללכת, אתה עשית את זה, שם התוצאות, ולא יהיה לי באותו. למה? כי אם עושים לשם שמיים, עושים לשם שמיים עד הסוף. אומר רבי רוחם אמיר שבן אדם מתכוון לשם שמיים, שילך עד הסוף לשם שמיים. ככה אמרה תמר, אבל המשיח בבטן שלך, עכשיו את נשרפת ביחד עם המשיח, לא משנה. שעושים לשם שמיים, עד הסוף לשם שמיים. אם נתקע לי משהו לשם שמיים באמצע, אין לו שובר את הכלים. זה היה תמר, תמר הצדק, הדבר על אשת רודיפר, היא גם רצה לשם שמיים. נו, רצה לשם שמיים, רצה להידבק בזרע של עשב הצדיק. הנה מזרד יוסף קטינה, דלא שאלת בן אבישי, רצה להידבק בזרע של עשב הצדיק. איי, אבל מה קורה שלא מסתדר על השם שמיים? מה קורה ברגע של השם שמיים לא מסתדר? מה עכשיו לא מסתדר? מה קרה? לא מסתדר, שברה את הכלים, שם אותו בבור, פתחה לו את הבור אחרי זה, אמרה לו, תשמע, לדיראון עולם, שחזל מביאים, שגם אחרי שהוא נפל הבור היא פתחה לו. מה, אתה רוצה ליפול איתי? אתה רואה, אתה נמצא כאן עכשיו לנצח נצחים. אולי כדאי לך ליפול, כי כאן אתה עכשיו נמצא לנצח נצחים. אבל אני מוכן להישאר כאן לנצח נצחים. עד כדי כך, אותה מרשעת, היא גם עשה לשם שמיים. אבל אומר רבי חמימיר, שאלה מה קורה שבאמצע לשם שמיים, יש איזה מה שמפריע. האם אתה שומר את הכלים, או ממשיך הלאה באמונה? זה יסוד גדול של רבי חמימיר רבי ישראל. אבל ממש כאן בהמשך הפרשיות רואים אצלנו גם, פרשת בשלח, פרשת בשלח, פרשת שירה. מי קפץ רבי ישראל? מי קפץ? תמיד אני מספר את הסיפור הנפלא, שהיה איזה אברך פעם אחד הגיע לאיזה מקום. הגיע לזה מקום, אתם יודעים בדרך כלל שמגיעים לעיירות כמו חולון, בת ים, פריפריה, היום כבר חולון, בת ים, מלאה בתורה ויראת שמיים, מלאה באברכים, מלאה בבעלי תשובה, כן, יש הרבה כאלה שחור לבן, אבל אז, בזמנה, מה היה? רואים איזה אברך, נראה, וואו, אברך, לא מאמין, תראה איזה יופי, איש אברך, פילי פלאים. אני זוכר בזמני, כן, שאנחנו גם ברוך השם נכנסנו לישיבה, זה היה כמעט נדיר לראות, כן, כמעט נדיר לראות בחור ישיבה מסתובך בחולון. היום ממש קריה נאמנה, שממש כמו בני ברק, קריה אצל הרב מוגרבי, וקריית שרת, וקריה אצל הרב חיים רבי, שם יותר גיבורים, מלא, מפוצץ, בת ים בכלל, בת ים אני חושב שהעיר הראשונה בחזרה בתשובה בארץ, יותר בחולון אפילו, בת ים בכלל, בת ים יש מקומות שאתה מגיע, ממש בני ברק, חוץ מבאבוב שיש שם חסידות מפוארת ושלמה שמה, יש שם ממש כמו בני ברק, טוב, מה שלא יהיה, אתה מגיע איזה בחור אחד לתל אביב, וכולם שם מלא בתים, מתחילים פתח אליהו, ויאללה, פתח אליהו נביא דחו לדור ויאמר, מתחילים ככה, פתאום לך סברך, או יופי, הגיע אברך, יש שם דברי תורה.
טוב, אומר לו הגבאי, תשמע, מלאכה אבית, אתה מכין דבר תורה, כן? אומר, תשמע, לא איש דברים אנוכי, גם אתמול, גם משלשום, גם מאז דבר לעבדיך, תאמין לי, זה לא קשור לזה, באמת. סתם, מגבעת חליפה, אבא שלי דתי, לא, כן, ואני בישיבה, שם אותי, זה התיקון שלי עוד דוס, מה אני יכול לעשות, כן? למה אתה חרדי? זה התיקון שלי, מה אני יכול לעשות, כן? לא בחרתי לבוא לעולם ולא בחרתי משמי הפרטי, שם ישמור ויציל, מה אני יכול לעשות? אמרו לו, תשמע, טוב, חליפה מחייבת. שם את החליפה, שם את הצורות. חליפה, דברי תורה, תגיד לי, זה מתאים, שאתה תשב כאן ויעמוד איזה בעל הבית ויגיד לנו, יקרא לנו עכשיו שתי הלכות. כן, אתם יודעים, יש כאלה בעל הבית, עושים הלכות, לא משנה, אנחנו נמצא פתח, פסח, כן? ובכלל הוא קורא פסח. ליל י"ד בקידה חמץ, כן? אני הייתי באיזה מניין, רבותיי, לא צוחק איתכם עכשיו, עכשיו זה לא בצחוק, באמת. הייתי באיזה מניין, בן אדם החליט שהוא עושה סדר על ההלכה ברורה, כן? עבודה, הוא הגיע ללכות אשר יצר בתחלה, כי על אשר סימן ג' עבודה, הוא תחן לנו את הלכות אשר יצר עד פסח, כל המלאכה, על הבוקר שבה, אם כנח בשמאל ולא כנח בימין, לא יהיה כנח בשמאל, אז אם כנח בשמאל של חברו, הוא אומר את זה ככה, אתה יודע, הוא הגיע ומצא אבן ביער, לא יכנח בצד הזה, רק בצד, עבודה, היא תורה, אתה כבר כנח באבן שביער, חברו בסדר, כתוב בגמרא, כן, זה פלא פלאים, היה שם בגמרא, לא יודע איך הם חיו, אתה בא, כן, יש מצרו שכנח חברו. אומר הדגמל, לא יקנה הרבה צור שכנח בו חברו. כאילו, אני שואל פשיטה, ברור. אומר הדגמל, לא, משום כשפים, לא בגלל הגועל נפש, כן, אולי יש כשוב, כן. ואני מילי באותו צד שהוא כנח, אבל אם הצד השני, לא חיישינה, שם יעבור איזה מקום, שם ישמור ויציל, מה עולה שם. טוב, זה בזמן הגמרא, אומר הדגמל, שהם היו אנשים חזקים ובריאים אל השם, ככה גם כתב מרן מסימן, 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 נו, נו. שילחד, מרן אומר שם לגבי הבשר, כן, חזי לאומצה, כן, בזמן חזר לא אוכלים בשר ככה, בשר חזק, חי, לא מבושל הישר, כאילו, לא, לא, שוחטים כבש, לוקחים ישר ריאה, אוכלים את הריאה, ככה, איכשהו, ככה זה היה, כן, זה היה באזור של דושנבה שם, בפומבידיטה, זה היה שם מחלקה של דושנבה וזה מרגן, כן, כידוע שהבא היה מדושנבה ורוב המזו מרגן, מה שלא יאכלו שם ישר, אומר המשנה ברורה, מי זה חזי לאומצה בשר שאוכלים אותו איכשהו חי? אומר, אנשים שדעתן יפה, קוראים משנה ברורה בסימן שילחד, גם בגמרא כמובן, ברשי על הגמרא אנשים שדעתן יפה, זאת אומרת, לא יסטניסים, אצלנו היום, מה, איך אפשר לאכול את זה? מי יכול לגעת בזה, נכון? מי יכול לגעת היום בשר חי לאכול? היום יש מסעדות. כן, דעתי זה כל דמיונות, רבותיי, לא נראה לי שזה אמיתי המסעדות האלה, כן? אבל כאילו, אנשים כאילו נהנים. יש להם סלט עם בשר חי בתוך הסלט. וכולם טעים לאכול, כן, חבל הזמן. עוד אוכל, יש לו דם כאן בשיניים, הבשר, והוא אוכל כאן את הבשר. למה? כי כולם אוכלים, זה עכשיו באופלה, כן, עוד כמו שיש מסעדות יוקרה, וסעודות כאלה, זה כסעודות גורמה, אתה מגיע, ואף אחד, כולם אוכלים, אתה יודע, וסובלים נבטים כאלה, כל מיני, אתה יודע, עציצים, משתילים, זה חסה מהודו, כן, ואיזה צלונית מקולומביה, דברים שלא קשורים בכלל אליך, עד שבא איזה אחד אמיתי ספרדי, אומר, חבר'ה! אין בה חומוס, מה נזכר? אתה יודע, שומר לך את כל הארומה, כן, כן. חבר'ה, אין כאן איזה חומוס, מה קרה כאן, חבר'ה, מה קורה? לא, בקיצור, אבסיה, שמגיע בן אדם כזה, מגיע לבן אדם, שכולם עכשיו לא בני תרא, מגיע איזה בן תרא, תשמע, אתה צריך לדבר, אין מה לעשות, חייב לדבר. זה מחייב, חבר'ה, לא דבר, לא איש דברים אנוכי, גם אתמול, גם משלשום. נזכר בבור שלי, בבור שלי, היה לי איזה בחור צ'יק אחד צדיק, כן, יהודי, טוב, טוב, שעזר לי אז, שהייתי בחור בישיבה, והיה מתוק בדבש. אז היינו ביחד שעות רגבי שעות, בלילות, היינו נוסעים ביחד לשיעורים ואצלנו אמרתי לכם, זה היה עם איזה ליל שיש שהיינו צריכים לסור שיעורים בבחורים הוא היה לוקח אותי בדרך כלל לשיעורים, עוד שהייתי בחור בישיבה אז בבור שלי, גם הוא דיבר, והוא רצה לדבר עכשיו הוא לא היה אברך, כן, הוא לא יודע לדבר אבל הוא רצה לדבר, רצה לדבר אז הוא פתח, רבותיי, מכילה כמה מילים אפתח ואומר, לא איש אנוכי דברים הבנו הבנו את המסר, כן, אמרת, פגעת, הצלחת, לא איש אנוכי דברים, עד היום זה מוקלט, כן, לא איש אנוכי דברים, כן, ואז כולם כבר לא ישמח, הבנו את המסר, ואז הוא דיבר מה שדיבר, טוב, בקיצור, רבי ישראל, בן אדם נכנס, עכשיו מגבעת חליפה, תכבד המעמד, תכבד המעמד, נכנס, טוב, הגיע מן אחר, עכשיו הוא אומר, מה אני אגיד להם, רבי השאלה, מה אני אגיד להם, מה אני אגיד להם, מה אני אגיד, כן, קריא את זה שלפים רבנים, עולים לדבר איזה כמה דקות, אתה יודע שהוא הכין את זה תוך כדי שהרב שלי דיבר, אתה רואה, זה לא בנוי, כן, אתה אומר, כן, בברית מילה בדרך כלל זה קורה, כולם אוכלים, חבוד, כמה מילים, אתה יודע, מקים אותו מהשניצל לא, רב יגיד, רב יגיד, טוב, אני אגיד, רבותיי, מזל טוב. אמרנו עכשיו, זה הקטן גדול יהיה. שחי מיון, איך הקטן הזה יהיה גדול? מה, ככה חופשי? אלא קטן מרמז על ענווה. אדם שהוא ענוותן יהיה גדול לדור. ואני לא רוצה להעריך רבותיי, אני יודע שמאוחר.
שיהיה מזל טוב למשפחות, והרבה הרבה הצלחה, ושחות זכות השניצל לדגן בעדי, אני רוצה לחזור לצלחת, שיהיה לכם ברכה והצלחה וכל... הנה, הבורד הזה עלה עכשיו, אתה יודע, זה תוך כדי בין השניצל לצ'יפס, ככה הציע איזה שורה שפונים לכיוונו להפריע לו במאחר. טוב, בקיצור, כן, כיפים, אומרים דבר וכולי. טוב, אני מכיר יהודי בחור טוב שאתה גם מכירים אותו בחלק מהחבר'ה, פעם מרדיקים אותו באמצע ברית של הכולל, להגיד דבר תורה. אז הוא אומר, יש ביור הלוכה בשין מהם, לגבי קוריאה, אמר להם חבור 40 דקות, תקע אותו שם, 40 דקות חבורה. אז הוא אמר, למה אמרתי כאן? כי כתוב, הגמור אומרת שברית ותורה, אז בברית צריך לדבר תירה, אז התחלתי לדבר איתכם הלוכה, דיברת בקוריאה וכולי, לנזר, עניינים, מה זה דברים, חבורה ממש, אתה יודע, אבל חבורה של הגבלים, אתה יודע, חבורה של סעודה שלישית בלקרות, משהו כזה ככה, בפריט כזה, שדורים ככה עם המלאכים, משהו ככה, חבורה כזאת, בסדר, השרב השרק, לפחות אמר משהו, לפחות דיבר, יש לו תורה, צור מראי ורבותיי, בחוץ שכשאני אספר לכם עליו, אמרו לו, שמע, תגיד כמה דברים, חבר'ה, לא איש אנוכי דברים, גם מתמול, גם משלשום, גם מאז דבר על דבר, לא יודע לדבר, אבל דיברתם, אני אגיד. ואז אמר, רבותיי, פרשת שבוע, פרשת משלח. מי שלח? מי ששלח? למה הוא שלח? הוא רצה לשלוח, למה אתם שואלים למה? לא שואלים שאלות על התורה, רבותיי. אבל עם ישראל הגיע למצרים. ויצא ממצרים. למה? אז תקלו שם בפסוקים. פסוקים מדבר על דברים עמוקים, שלא נתעמק ולא הזמן ולא המקום עכשיו להתעמק בזה. עכשיו, אבל... בקיצור, רבותיי, מתחיל לדבר ומדבר ומדבר, ואז אומר, בני ישראל קופצים לים, באים לכיוון הים. היה שם אחד בשם גרשון בן עמינדב. עכשיו כולם שיגיד לו, נחשון, נחשון. אומר, אז גרשון הזה, הסתפק. האם אני אקפוץ? לא אקפוץ, אקפוץ, לא אקפוץ, אקפוץ. גרשון הסתפק. וגרשון הזה לא יודע מה לעשות. עכשיו כולם שיגיד, נחשון, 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 נחשון. אז אחד אומר לגבי, בוא נה, באמת טפט, למה העלית אותו? בן אדם אחר הוא לא רוצה לדבר, מה, בכוח אתה מדבר? תראה מה קרה, גרשון נחשון, זה דברים שאנחנו גם יודעים. זה נחשון, וצועקים, הוא שומע, אז גרשון הזה, התלבט, אקפוץ, לא אקפוץ, אקפוץ, לא אקפוץ. רבי ישי, בסוף גרשון קפץ. אבל ברגע שהוא קפץ, הוא גילה כבר שנחשון הקדים אותו. גרשון קפץ. אבל הוא קפץ וראה שנחשון כבר הקדים אותו. רבי ישי, תדעו לכם כלל, כלל יסודי, כלל יסודי. מאיפה נחשון בן עמינדב קפץ? מה היה הכוח שלו לקפוץ? למה דווקא הוא קפץ? אתם יודעים מאיפה הוא הגיע? מאיזה שבט הוא הגיע? מאיזה שבט הוא הגיע? מאיזה שבט? יפה, שבט יהודה בתוך הקופצר. רבי ישי, נחשון הגיע משבט יהודה. מה היה שם רבי ישי? צדקה ממני, תמר שעשתה לשם שמיים, גם שהלשם שמיים נתקע באמצע, הלאה, ממשיכים הלאה. עם ישראל יוצאים מצרים, מה הייתה הבטחה? תעבדו את האלוהים על הר ההוא, בשם בנפתח לעם ישראל, אתם יוצאים מצרים ומקבלים תורה, יוצאים מצרים ומקבלים תורה. כך כתוב בגמרא, שעם ישראל הבטיח לשם יתברך, הבטיח השם יתברך למשה רבינו שהבטיח לעם ישראל, שעם ישראל מגיעים ויוצאים מצרים, מקבלים תורה. והנה מוריי ורבותיי. את המסגינים או... יחד. וואו, וואו, אתה עושה. עשה על הרצפה. אה, לבדוק לו, לבדוק לבדוק. בסדר, בסדר, הלאה. טוב, בקיצור רבי ישי, כמו שאמרתי, בקיצור אמר להם, גרשון קפץ, ראה את נחשון, למה נחשון קפץ, מאיפה הוא הגיע? מיהודה? מה היה אצל יהודה? צדקה ממני? מה היה שם צדקה ממני? אצל יהודה היה כוח אדיר ורב. הכוח שקיבל יהודה, קיבל את זה מאיפה? במעשה של תמר, יהודה ראה בעצמו את המעשה של תמר, וגם המשיך הלאה, צדקה ממני, זאת אומרת, תמר עשתה לשם שמיים, המשיך עם זה עד הסוף, וגם יהודה,
שיר עם זה עד הסוף, ומלא נחשון בן אמנדב שהיה בשבט יהודה, גם הוא הלך עד הסוף, זאת אומרת, הולכים לקבל תורה. זאת אומרת, יצאנו ממצרים לשם שמיים. מה קרה באמצע? מה? זאת אומרת, הבטחתם להביא תורה, למה בסוף אין תורה? לא משנה. גם שאין תורה, עם ישראל באים לים. אין תורה, קופצים. אבל תורה, לא משנה, קופצים. לא עושים, לא שומרים את הכלים. זאת אומרת, שיהודי עושה משהו, לך עד הסוף. אל תפחד. אבל באמצע יש בלגן, לא משנה. אל תפחד. לך עד הסוף. זה לא מעשה עניין. ממשיך על הרבה יסה. עם ישראל ראו את היד הגדולה אשר עשה, והיה ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים, והאמינו באדוניים שעבדו, מה פשט היד הגדולה? חזל אומרים, והיה ישראל את היד הגדולה, איך ראו עם ישראל קפצו לים, גם השבטים וגם נחשון בן עמדב קפצו לים, מה הייתה הנקודה שעם ישראל וגם השבטים קפצו לים? אז רצו בחזל שבתיה, גמרא מסביבה, מסכת סודת דף ל"ז, אומרת הגמרא, שבתיה בת פרעה באה לרחוץ, כן, ירדה לרחוץ עם גילולי בית אביה, הגיעה לנהר ובאה שם לרחוץ עם גילולי בית אביה, ו... שכה את המטה, אומרת הגמורה, השתרבבה ידה, זאת אומרת, היד השלה, נהייתה יד גדולה. רבי בתולו בעל המוסר, ראיתי את זה בשם ילקוט יונתן, הוא כותב שם מדרש יונתן, הוא אומר, זה הפשט, וירא ישראל את היד הגדולה. זאת אומרת, מה ראו עם ישראל לקפוץ לים? הים עכשיו ככה זועף, הים עכשיו גבוה, הים עכשיו עמוק. מה ראו עם ישראל עכשיו לקפוץ לים? וירא ישראל את היד הגדולה. עם ישראל ראו שם את היד הגדולה, ראו שם את בתיה בת פרעה, שולחת את היד שלה, את היד הגדולה שהשתרבבה ידה, ויאמינו באדוני ובשעבדו. זאת אומרת, היה להם כוח, שהם ראו את המעשה של בתיה, קיבלו כוח אדיר ורב, ואז עשו מה שעשו. זה למעשה עניין רבי ישראל. זאת אומרת, יש כאן פשט פשוט וקל, שאנחנו צריכים ללמוד אותו עכשיו ולדון בו היטב. יהודי צריך לדעת, אני ממשיך עד הסוף, מסירות נפש, קשה באמצע, יש קשיים, יש הפרעות באמצע, זה לא משנה, אתה צריך להמשיך הלאה. חייב להמשיך הלאה, רכבת צריכה להמשיך לנסוע. שהייתי בחור בישיבה, הרב חיים רבי תמיד היה מדבר על זה. אומר, כל בחורים יש להם כל מיני הפרעות. זה יש לה הפרעה מההורים, יש לה הפרעה מצד החברים, זה הישיבה לא היה יאי, זה הצוות לא מסדר איתם, כל אחד לפי העניין. אומר, בחור ישיבה צריך לדעת, כל זמן שהרכבת ממשיכה לנסוע, גם אתה נוסע. זה בסדר. ברגע שהרכבת לא נוסעת, עצר דה, כאן אתה כבר בעיה. צריך לדעת, אתה צריך להילחם עד הסוף. אלא מה, אפילו קשה. אפילו קשה, אפילו באמת קשה. ויבוא ישראל, ויבוא המלך וילחם ישראל ברפידים. חז"ל אומרים שרף ישראל מהתורה הקדושה, כאן אצלנו בפרשה, כאן מסתיים גם במחיית עמלק, עם חטא זכר עמלק, משתברו, זה כותב בסימן, בסימן, תף קוף פי תת, זאת אומרת, משתברו שם לגבי קריאת המגילה, קריאת תף רוסטרה, תף רש פי זין, לגבי קריאת המגילה, בהתחלה, ממש בהתחלה, לא. זכור, תף רש פי, איי, פרשת זכור. שם אומר רבי שברו דן, מי שיושב במגן אברום, מה הדין לציבור שאין להם עכשיו, אין להם עכשיו בית הכנסת, יש להם או בית הכנסת למגילה, או בית הכנסת פרשת זכור. מה יעשו, אם יקרא פרשת זכור, או אלה לקרוא מגילה. זכור זה דורייסא, מגילה זה דרבנן. האם יעשה מגילה, שזה דרבנן, אמנם דברי קבלה, פרי מגדים כותב, זה לא סתם דרבנן, אלא זה דרבנן, עם דברי קבולה. אפשר לסגור, המזגנים חזרו לעבוד, אפשר לסגור את החלונות גם שרש. אומר הפרימגודים, זה לא סתם דרבנן, זה דרבנן שם דברי קבלה, שזה יותר כוח, כן, הפרימגודים מסתפק מה הדין שאדם קרא את המגילה, מסובך, סליחה אם קרא את המגילה או לא, ספק דרבנן לכולה, אבל כאן, בגלל שהספק הזה בא ביחד כביכול עם דברי קבולה, אז זה לא סתם ספק דרבנן, יש בזה גם גדר ספק דורייתא, ולכן פרימגודים אומר שפחות יחזור לקרוא בלי ברוכה, הברכה היא מדרבנן, אבל המגילה בעצמה היא דברי קבולה, אבל מה שלא יהיה רבי ישראל זה דרבנן, אחרי הכל זה דרבנן, וקריאת זכור זה מהתורה, מה יעשה? אז המגילה ברוכה אומר שיעשה את שתיהם. אומר, מה יעשה? הוא אומר שיקרא, ילך לפרשת זכור, ובפרשת זכור, הרי מה צריך לעשות? הוא אומר שילך לקרוא את המגילה. ובקריאת המגילה הרי קוראים בתורה, ושם יש את מה קוראים בתורה, הם חיית זכר המלאק. אז בקריאה הזאת שקוראים ביום פורים, גם שם מקיים את המצווה. אומר, זה המגיל עבורו. אומר, רבי שתברו, שקשה מאוד על המגיל עבורו. מביא אחרונים קשה, למה? ששם לא כתוב תמחה את זכר המולק, שם זה אמחה את זכר המולק, שם הקדוש ברוך הוא עושה, יש מצווה למחות את זכר המולק, אבל שם בפרשה, מה כתוב אצלנו בפרשה, מה כתוב אמחה את זכר המולק, זה כביכול עניין של השם יתברך, באמת צריכים באמת ללמוד את זה קצת, מה ההבדל בין התמחה את זכר המולק, מתי כביכול יש ציווי לנו למחות את זכר המולק, ומתי הקדוש ברוך הוא מצטרף ועוזר באמחה את זכר המולק, פה אני רוצה לדבר על זה בסייעתא דשמיא, על היסוד הזה של המחלוקת בין המגן אברהם לאחרונים, שהמגן אברהם אומר שכן. ואומר המגן אברהם, גם שימחה את זכר עמלק, גם בזה יצאים ידי חובה. אבל, שאר האחרונים אומרים שלא, שברגע שבן אדם בא ועושה ימחה את זכר עמלק, זה לא יעזור, כי זה הקדוש ברוך הוא, אתה צריך למחות, אתה בידיים, לכן רק תמחה, ולא ימחה, עד כאן. טוב, צריכים באמת להסביר פה את היסוד, מה ההבדל בין תמחה לימחה? טוב, בוא נגיד כסף, אז אתה מולק. צריך לדבר על המולק, אני ציבי בולושין, בעמק דבר, שעה של פה, שאלה גדולה. הוא שואל, מה המצווה שמחייס המולק בכלל? מה, למחות את המלך?
הם כבר לא קיימים, המלאק זה כבר לא אומה, אין מהם שום דבר. אלא מה, מה, את אלה שנשארו בהם, את המלאק שנשאר בהם, מה, בחיים זה לא ייעלם. למה? כי התורה כתבה את זה, ואם התורה כתבה את זה, אומר הנציב, זה נצחי, התורה היא נצחית. זאת אומרת מה, להשמיד את המלאק לגמרי, הרי אין לך מה להשמיד אותם לגמרי, כי התורה כתבה נצחי. אלא מה, את הממלכה? מזמן כבר זה לא ממלכה, מה הבעיה? כך שואל הנציב. אז גם הנציב וגם ראיתי, קיבלתי ספר היום של הרב זוננפלד, כן, על התורה, שכתבו את זה בשמו, כל מיני וורדים יפים שהוא אמר על נגיעות בפרשה וכולי. זאת אומרת, גם הרב זוננפלד וגם הנציב, אותו רעיון, אותו יסוד, הוא אומר שהמחייה של זכר המולק זה לא המחייה של המולק. כן, למרות שיש, ודאי שהמצווה היא המצווה להרוג וכולי, בשבעת העממים, כמו שמכירים. אבל עיקר המצווה זה לבאר את התודעה, זה ההגדרה שלו, התודעה של העמלק בעולם. מה זה המולק? מה יש בעמלק? הביסאי, עמלק זה דבר אחד. עמלק זה דבר אחד, אחד, אחד גדול שאיתו צריכים ללחם, וזה בעצם גם הבעיה שלנו. אתם יודעים, הרבה אומרים לי, שמע, רב גלזר, שמע, מלחמה עבודה, המוגנים האלה, וזה, וכולי, וכולי. אני אומר, זה לא מלחמה עבודה, זה המלחמה. מה מלחמה עבודה? זה המלחמה. לא, המלחמה עבודה, תראה, גם אנשים חרדים, זה, וכולם כבר קנו, וכולי. היום כבר זה נראה, בירים חרדים, זה כבר נכנס לסטייל. היום שיש רבנים, מצלמים אותו עם זה כבר. זאת אומרת, הרב מגיע, והגבאי שלו מצלם אותו עם זה, יש איזה כנס, והגבאי נכנס. המלחמה עבודה. רבי ישראל, המלחמה לא עבודה, זה המלחמה. יש כמו מסרת בית קטן קפה, הגמרא מספרת, שנפטרו רבא ברבונה ורב אמנונה. לא ידעו, זאת אומרת, באו לקבור את שניהם. טוב, באו לקבור את שניהם, מספרת הגמרא, באים לקבור את שניהם, והיה שם איזה שביל צר. עכשיו, לא ידעו מי יעבור בשביל. המיטות נעצרו. עכשיו, הגוי שסחב אותם, היה שם אותיה. כל הרבנן באו לעבוד את שתי הגדולים, את שתי גדולי ישראל. רבא ברבונה, הבן של רבונה, שרבונה היה מזכה רבים, שהגמרא מביאה שם מועד קטן, אותו גמרא בי"ח, שם הגמרא אומרת שרבונה היה מזכה רבים, ולכן שנפטר רב חגה, שאחרי שנפטר, רבונה נגבר ליד, רבונה נגבר ליד, נו, מי היה שם איתו? שתי מזכה רבים. גם רבונה מזכה רבים, ועוד אחד היה מזכה תכף ולדרעה. לא, נפטר לא רב חמה, שרב חג היה לקח את רבונה, דקה עם רבונה, חיזקי אביו את הבני רבונה, זהו נקבר שמה, דקה עם רבונה, נו. טוב, אני כבר אזכר בזה, אני אגיד לכם, גמרא י"ח עמוד א' מסכת בית קטן, שם הגמרא מספרת שנפטר אחד ממזכי הרבים. נפטר אחד ממזכי הרבים, לא יודע איפה לקבור אותו. ואז אמרו לקבור אותו אצל רבונה. למה? רבונה היה מזכי הרבים, וגם היה מזכי הרבים, לכן שמה גם צריכים לקבור אותו. גם צריכים לקבור אותו. טוב, איך... ברך לי השם שמשמור וזיל, טוב, צריך לאכול איזה משהו, להחזיר את הזיכרון. טוב, בקיצור, אז ככה, אז תרצו לקבור אותו, זה מזכי הרבים, בדין שמזכי הרבים הזה, יהיה ביחד עם מזכי הרבים הזה. הלאה, ככה אומרת הגמרא. הגמרא בקפה, הגמרא מספרת שרבא ברבונה, כן, הוא נפטר, וגם רב אמנונה נפטר, וקדימה, יאללה, מכניסים לעסק עכשיו, מה עושים עכשיו? מה עושים עכשיו? נזכרתי, רבונה נפטר ואצל רב חייא שמו אותו, סגור. רב חייא מזכי הרבים, הגמרא מסרת בבסיא פ"ה, ורבונה, סגור. רבונה נפטר, רבונה נפטר. רב חגה, שלא ידעו מי יקבור את רבונה. רב חגה הצביע, אני. אומרים, איך אתה תקבור את רבונה? באיזה זכות הוא אמר, אני אקבור. למה? דוקמה לי תלמודה בגיל 18. כבר בגיל 18 ידעתי את כל השעה, ספרה, ספרה, ידעתי הכל. אומר, ולא פגמתי ולא ראיתי טיפת קרי מימיי. אומר, אז אני יכול לקחת רבונה. אני יכול לקחת רבונה. והגמרא שם מספרת שהוא לקח את רבונה שם, לקח את רבונה למערה של רב חייא, והכי רב חייא היה ששתי בנים היה לו, חזקיה ויהודה. עכשיו הוא הגיע, ואם צריכים לקבור אותו ליד רב חייא, זה ממש ליד. עכשיו אי אפשר, וקיימים את הנפטרים, השם ישמור. פרגה אמר, אני אעשה, זה פחד רבותיי. תראה, אתה עכשיו בא להוציא את הקבר של רבי נחמן, היה אחד שניסה, כן, אני מכיר את הסיפור, כן, ככה הוא סיפר לנו. זה סיפור שידוע ומפורסם, הוא ניסה ותפסה לו יד, זה בן אדם שאני מכיר. היה גר בחולון, והחדה עבר למקום אחר. בן אדם שלי, הוא בא להוציא, הוא נמאס לו כל המחירים האלה, כל ההפקעות מחירים, הוא לקח יום אחד, הוא היה פעם איש רציני ביותר בעבר, וידי מתוק, עד היום, קדוש בגלל הכוונה, בעל תשובה רציני, הוא תפס את המעדר, הלך לאומן, בא להוציא את רבנו, הוא מספר שלמה, הוא הלך ביום שאף אחד לא היה, זה לא כמו שהיום, היום יש שם שתי אוטובוסים כל יום, היום זה כאילו קו 2 מגיע לאומן, ככה זה עובד היום, כן? זה מגיע לקו 2, קו 2 יש לאומן. אבל פעם זה לא היה ככה. הוא מספר שהוא נכנס, זה סיפור ידוע שהתפרסם עד לפני 18 שנה בערך. הוא אומר, נתפסה לו היד, הוא התחנן, ביקש סליחה, חזרה לו היד, ברח לארץ, הגיע לארץ עם קורקינט, ברח לארץ, לא מטוס, לא כלום. הבאת אותנו עד לכאן, תחזיר אותנו עם טבון, אני יודע ככה, החזיר אותו צ'יק צ'ק, פחד רדים. מי יכול, יש לך אומץ לצית רשבי, לך לצית רשבי עכשיו מהקבר. לך פה לפונוביץ', תחליף בין איזה שתי צדיקים, יש לך אומץ. הרבות, בוא נראה אותך עכשיו מחליף, יש שתי צדיקים, פחד. רב חגה אמר, חבר'ה, עליי. למה? דוק מילי את הלימוד, הידע שיש לו לימוד תורה בגיל 18, ולא ראיתי טיפת קרם מימיי, יש לו כוח. הוא הלך, וגם כמעט הוא נכווה. הוא הגיע לשם, הוא לא ידע מה לעשות, הוא פחד. אומרת הגמורה שהמתים דיברו ביניהם, איזה פחד, יווילי.
הדה פרה, סיפרתי לכם שיש דודה של אשתי, לא דודה של אשתי, דודה של... דודה שלי, בעלה, נדבר כמו עכשיו כמו המרוקאים המסכנים, דודה שלי, דוד שלו, אח שלו, בן שלו, בעלה, כן, קיצור, אח שלו. בקיצור, לא משנה, דודה שלי, אז בעלה הרומני, אמא שלו, יצחה, סבתא שלו, סבתא פולה, אני זוכר אותה רבותיי, בת 200. בת 200, אני זוכר אותה רבותיי, בת 200, שחקת קלף עם שד, צועקת, הרביצה לזה בית אבות, מה שד, רציני, ברומניה. בקיצור רבותיי, מה שלא יהיה, שד, מה זה אש? היצור רבי זי, היא נפטרה, שמו אותה בחדר מתים, אני זוכר, שהיא נפטרה. טוב, אז שאלתי את אמא שלי, אם הייתה הלוואי, אמרת לי, מה, לא שמעת? מה היה הסיפור, ידוע שהיה אז, היא הייתה בחדר מתים, והיא דפקה בארון. היא דפקה, שמו אותה בתוך ארון, אז היה ארונות כאלה בחדר קירור, היא דפקה. השומר שלה שהיה שם, קיבל אירוע לבבי כמעט מת, רבותיי, זה היה סיפור ידוע, כן? הוא שמר, שמר, השם ישמור ויציל, כן, בדרך כלל אומרים, שאיך קוראים לשומר בבית העלמין, פינת החי, כן, זה שומר בבית העלמין נקרא פינת החי, הוא היחיד שחי שם, היחיד שחי, פה כמעט גם החי הזה כמעט הלך, ומי שהיה כביכול לא בפינה הזאת, היא כמעט עבר לפינה השנייה. קיצור, השם ישמור ויציל, מה שלה, רבי סי. טוב, אז הגמרא מספרת שהגיע לשם, לא ידע מה לעשות. אומרת, הגמורה האמיתים דיברו ביניהם. חיסקי אמר, אמר יהודה לחיסקיה, חיסקיה, קומי דוכתך, דקיים רבונה, תתבייש לך, מה אתה ישן? שתי נפטרים רבותיי. אומר, נפטר לחברו, חיסקיה, קומי דוכתך. אומר לו, מה קרה? מה אתה מעיר אותי עכשיו? אומר, אתה לא מתבייש, יש לנו אורח, קיים רבונה. אומר, תגמר, היה כבדה, הוא קם, שהוא יצא מהקבר, ניצות של אש יצא, רצה לשרוף את רב חגה, מה עשה? לקח את רבונה, שם אותו ככה. יריב את המיטה ככה. ואז ברוך השם הוא נשבר, תראה איזה כוח. זה יתחיל, יש גמרא בקפה. רבא ברב הונא נפטר, וגם רב הונא. הולכים בהלוויה, הגיעו השם לשבי קצר. עכשיו הגוי לא מבין מה עוצרים. וואלה, מה גדל, למה נעשה פה על המידה? עוצרים לו שבי, הרבנן הפסיקו. מה יש לרבנן שהפסיקו? רוצים לכבד אחד את השני לעבור כאן במעבר. אמר, טוב, יש פה מישהו רוצה להחליט. כאילו, הם תיצאו ביניהם. הגוי אמר, מה יש להחליט פה? מה... זה בן של רב, זה לא בן של רב, זה רבא, זה הגוי, אבל לא מדס. אומר, זה רבא ברב הונא, זאת אומרת, אבא שלו רב, וזה צדיק בצדיק, וזה צדיק, שלא אבא שלו, לא ידעו שהוא צדיק. לקח, העביר אותו, אומר, תגיד מה שעשה את זה, נפל לו השיניים, אחרי דקה נפל לו לחיים. אומר, וואלה, איפה לחיים שלי? הרגע היה פה. פה. אז איפה זה? נעלם. למה דווקא שיניים ולחיים רבי ישראל? למה דווקא השיניים והלחיים? חשבתם על זה? מי שהכיר את הגמרא הזאת, חשב על זה פעם? כתוב שם בפירושים על העין יעקב, עץ יוסף. הוא אומר ככה. הוא אומר, מסכן, בא, אז לא יעבירו. צריכים להעביר, ויכול להיות גם שהוא צודק. יש סברה אחרת? עד הבא הוא שואל, שואל הנפי יוסף. בוא, יש לך סברה אחרת, תגיד, רוצים לשמוע. הוא אומר, יש סברה אחרת, אין סברה אחרת. מה אתה מתערב שיש כאן גדולי ישראל? מה אתה מתערב? גדולי ישראל קל, כל הרבנים כאן, מה אתה מתערב? תגיד לי, מה אתה מתערב? מי אתה שתתערב? אתה גוי, מה אתה מתערב? בגלל שהוא התערב, נפל לו השיניים ועל החיי. עד כדי כך. בלי הרבה הדגמות, בלי הנה, תכלס לשטח. מה המכה הכי גדולה של התקשורת הזאת? מה הבעיה בזה? מה הבעיה בזה? פלאק נופלים. מה הבעיה בזה? מה הבעיה? מה יש במסמה? אז יש במסמה, אז יש עוד... תגיד לי, יש לי וואטסאפ בלי תמונות, תגיד לי, מה הבעיה? פלאק, נופלים. זאת היה שבוע. שבוע, שתי סיפורים מזעזעים, שכבר אני כבר רוצה, שכבר יבשה, כן, יבשה לי כבר אוזן משמוע, כן, אבל אספר לכם. אברך מגיע אליי השבוע, לכולל, אברך, אמר לי, כבודו, תגיד מזל טוב. מה? גט. טוב. let's get אבא ונרקודה, כן? את השיר של הרוז'ין. בקיצור, מה קרה? אומר גט. אמרתי לו, סליחה, מה היה? כמה ילדים? ארבעה. מה היה? רבותיי, הוא מספר שאשתו היה לה, אשתו היה לה מכשיר. בסדר? אני בדרך כלל אוהב לשאול, למה אני אוהב לשאול? נפקים אלה א' להרצאות, ב' נפקים אלה להרצאות, ג' גם להרצאות. אני שואל אותו, ד' לדעת איך להוריד את זה. זאת אומרת, מה זה להוריד? מאיפה זה מגיע? לדעת כמה הבלבול, הבלבול גדול, הרי אף אחד לא קונה סתם אייפון, אין אף אחד שקונה סתם, יש תמיד עצה. בדרך כלל זה בצורכי עבודה, מתחילים בצורכי עבודה, וכולי וכולי, כן, אומרים שהיה זה אחד. היה צריך אייפון, הלך לרב שלו, אמר לו, קח את זה, אבל אני מזהיר אותך רק לצורכי פרנסה, תיזהר, רק לצורכי פרנסה! אמר לו, בסדר, בסדר, אין בעיה, כבוד רב, רק לצורכי פרנסה. טוב, בקיצר, רבי ישראל הלך, לקח אייפון, הגיע השבוע פרשת שירה, פרשת משלח,
הוא בקיצור לקח את האייפון שלו, את הסגולה של הרימון אב רבה, תופס שם את הסגולה של הרימון אב רבה, לקרוא פרשת אמן, תופס, עכשיו זה קטן, הוא מגדיל את זה, וקורא, והיו עם אל, רושם ניסי, וכל כך. ושאמרו לצדיק, בסדר, אייפון. אבל בחומש יותר גדול, מה אתה נקרא ככה במילים? הוא אומר, לפחות שיהיה צורך פרנוסה אחד, ככה שאני אעשה במכשיר הזה, כן. לפחות שיהיה בזה משהו לצורך פרנוסה, עם כל הבלגן, שיהיה פחות כאן משהו קטן לצורך פרנוסה, רחמון הליצלן. זה הפרנוסה, הבראשית המן שהוא קרא, זה היחיד של הפרנוסה, שהוא עשה משהו קטן למכשיר. רבי ישראל, הוא מספר לי, כבוד הרב, לא פרנסה ולא כלום, היא פשוט אמרה שהמכשיר הזה בעייתי, המכשיר הקשר, עושה לבלגן. המכשיר הקשר, כן, איזה, יש איזה רכב שחוסם? יונדאי. יונדאי, איזה צבע? יונדאי שחורה, רבי ישראל. מי שיונדאי שחורה שלו, בקיצור רבי ישי, ספר לי כבוד הרב, זה לא קשור לענייני עבודה בכלל, לא עבודה ולא נעליים, אלא מה? אמר לי, פשוט היה קשה לעמוד עם המכשיר הזה, היה קשה להם המכשיר, הפריע לה מאוד שהמכשיר הקשה הוא לא מתנהל כדי בעיה, ולכן היא קנתה מכשיר אחר, הפריע לה מאוד, היא קנתה מכשיר אחר. ומה המכשיר הזה? בהתחלה, אתם יודעים, אם היום בן אדם בא לחנות ורוצה מכשיר רגיל, כאילו צוחקים עליו, כאילו. יש לכם מכשיר לא אייפון, כאילו לא גלקסי? מסתכלים עליו. למה? מה, ממה אתה סובל? מה אתה סובל? אמר, לא, לא, זה לא סובל בכלום. בטוח, נבדקת לאחרונה? אתה חושב שנבדוק את זה? מה אתה רוצה, כאילו, איזה אינטרס? אותו מחיר היום כמעט. כל אותו מחיר, הכל בשפע, מה הבעיה? לא, אני לא, אני מעדיף לא, אני מעדיף רגיל וכולי. יש לי אשתי בן דוד, בן דודה יותר נכון? חילוני גמור, כן? הוא מחזיק מכשיר רגיל, חילוני של פעם. אז הוא מספר שכולם צוחקים עליו. מספר, הוא אומר, כולם צוחקים עליו. יש יהודי אצלנו שהתגרש, אשתו ירדה קצת מהדת, הוא התגרש, התחתן עם אחד ברוך השם בסדר, אבל הילדים שלה לומדים במזרחי. והוא רוצה, הבן רוצה מכשיר גלקסי. אז האבא קנה לו מכשיר כשר, הוא הולך בלי פלאפון. הוא אומר להם, אני מתבייש, אתם צוחקים עליי. היום אדם שמסיק, היום באוילום אדם שמסיק מכשיר כשר, הוא רוצה לצחוק. סיפרתי לכם שאבא שלי שיהיה בריא עבר ניתוח, אז כל המשפחה הייתה, אז אני, זה היה צום גדליה, עניתי שאלות בהלכה, פלאפון גדול פתוח. ולא לי מתן, אז לקחתי מתן, שמתי שם בבית חולים, במדנה. אני לא מסתכלים, מה זה שם? מה זה שם? מה זה הדבר הזה שם? אז אמרתי, זה המכשיר שלי. אמא שלי אומרת לי, אין לך מה לפחד, אף אחד לא יגנוב, אפשר ללכת לקופיקס, לסור, למסעדה, כן. אף אחד לא ייקח את זה, כן, אין, כן, מישהו כאן שאוהב עתיקות. כן, אף אחד לא ייקח, כן, אף אחד לא ייקח, אין לך מה לפחד בכלל, וקיצור, רביסה, זה היום המצב, זה המצב של אדם שאין לו יראת שמיים. מיד הוא נופל, מה הבעיה? אז היא קנתה מכשיר מתקדם. והתקדמה. אני לא רוצה לדבר יותר מדי. אחרי 5 שנים הוא שלח את הטלפון שלה לתיקון. היא ביקשה ממנו, שאתה מתקן את הטלפון, אל תהיה באזור שהוא מתקן את הטלפון. הוא אמר לה, למה? אמרת, מה? יש דברים אישיים שלי, של העבודה וזה. אתם יודעים, ברגע שאמרה לו ככה, אז זה הפוך. מספר לי משהו רע שם, רבותיי, 5 שנים. מה שהספיקה האישה הזאת, השם ישמור עליה. השם ירחם עליה, רבותיי, התפרק בית עם 4 ילדים. אי אפשר לדבר מה שהשם ישמור ויציל, רבותיי. דברים הזויים, הכי הזויים בעולם, שאי אפשר לשער ולתאר איזה תומה אנשים מגיעים, רבותיי, בחורה אברכית כביכול, עם 4 ילדים, נפלה לשאול, תחתית של השאול, מיום ליום, מרגע לרגע, שאי אפשר לדעת ולשער ולתאר, שאי אפשר גם לדבר, ודאי לא כאן, במקום כזה קדוש רבו נכתם. זה הבעל, שמספר על האישה, הייתה לי השבוע גם אישה סיפרה, התקשרה לאישה, גם שלחה את הקרוב משפחה שלה, הוא סיפר לי את כל הסיפור. מה היה? לפני כמה שנים הוא קנה גלקסי. ונפל בגלקסי, התכתב, שם ישמור ויציל, הגיע לאתרה לא קדישה. הגיע לאתרה לא קדישה, עם הרבה פונים, תגובות, בלגן, נפל. היא תפסה אותו, גירושין, בלגן, אימה לה, וכולי, הביאה לו, זה מישהו, תעשה. חוזר בתשובה, עשה בסדר, חזר בתשובה, אני זוכר שהוא חזר בתשובה. כן, אני באתי לבית שלהם. הוא התגלח כזה, סידר כל הראש שלו, הוריד את התסבורת, שם כזו כיפה גדולה, כמו עבריינים שחוזרים בתשובה בכלא, אתה יודע, ככה העבריינים האלה בכלא, והיו עם הכיפה של הבר מצווה, אתה יודע, של רבנות גבעתיים, ככה, באים ככה. ובקיצור, ככה יושב, ככה יושב בזה, ואמר, כבוד הרב, זה לא אני תמים בן אדם אחר, זה לא היה אני, זה היה יצר וכולי, ואני תמים, האמנתי לו. טוב, היא מספרת לי שהוא קנה עוד מכשיר, והפעם אמר לה, תראי, זה נטו לעבודה, מה עובד במאפייה? מה צריך גלקסי למאפייה? חשוב מאוד לו, חשוב מאוד. יש אפליקציה של בצק. שאתה עושה הפרשת חלה בפייסבוק, זה משהו יפה, כן? זה קטע רבים, כן? אחד מברך, אחד מפריש, ואחד השם ישמור ויציל. בקיצור,
היא לא האמינה לו. רבותיי, יום אחד הוא נרדם, תפסה את המכשיר, עשתה היסטוריה, הוא עד היסטוריה. זה הרצל ביומן לא הספיק כזאת היסטוריה. היא התחילה להתקשר לנשים שהוא בקשר איתם. רבותיי, תראו מה זה חולי. אומרת לה אותה אחת שכביכול התקשרה אליה, אומרת לה, את מדברת עלייך, איתך כבר 8 חודשים, שמעתי שהוא לא בקשר עם אשתו, הוא היה רב איתה ורוד. כאילו, הוא לא בקשר איתך. כאילו, לאחרונה הוא היה יותר בקשר איתי, כאילו, היא אומרת לאישה, כאילו, את בוכה, אני בוכה. היא אומרת, מה את בוכה? היא אומרת, אנחנו הולכים למקומות, וגם במקומות שולכים לכל מיני מסיבות ודברים כאלה, שמה, במכשיר הזה, הוא מחפש עוד אחרות. זאת אומרת, כלי שני, כלי שלישי, כלי רביעי, והיה צולדת, תמיד, השתבר שמולד, כן, הבן אדם? חולי, חולי, משוגעים, חולי, מה הולך כאן, ריבונו של עולם? רבי ישי, מה הולך כאן? צריכים בו לעצור את המגפה. והבן אדם הפשוט מסתכל מהצד ואומר, תראה, נכון, אבל יש כאלה שיש להם ואין להם ככה ולא עשו ככה, ויש כאלה ויש כאלה ויש כאלה. זה המולק. זה המולק. זה סטנדר של צפונים. זה המולק. רבי ישראל, כמו אותו תאיה, בגמור ישם במועד קטן קפה, מה אתה מתערב? מה אתה מתערב? זה המולק, מה אתה מתערב? גדולי ישראל, עורך יריב ועלי עבור, נגמר. רגע, יש לך שאלות? רגע, אם רב חיים קניבסקי אומר שאדם שיש לו מכשיר לא מסתרב למניין, רגע, יש לך שאלות, אולי זה מותר? אומר האדם שיש לו כזה מכשיר לא מסתרב, אז מה, יש לך שאלות, אולי באבים לכן? שפע רב, זה לא כזה ברור, למה? כי גם בבית של רב חיים קניבסקי אני ראיתי כמה סמארטפונים. אז מה זה אומר שרב חיים מתיר את זה? כאילו, מה זה אומר? לא יודע רב, תגיד לי אתה, מה תגיד לי אתה רבי ישראל? זה המלחמה רבי ישראל, זו המלחמה, זו המלחמה. זה המולק, מה זה המולק ספק? אומר הרב סונפלד. והנציב, זה יסוד מהנציב. שהספק זה המולק. הבלבולים האלה. ולכן עיקר העיקרים, כמו שמעתי בהתחלה, התחלת לשם שמיים, לך עד הסוף, די, בלי עצירות בעצם, לך ישר. לך ישר, לא צריך, לך ישר עד הסוף. וכאן המלחמה בהמולק רבי ישראל נמשכת ונמשכת לדור דור, והאדם צריך למסור נפש. ובדרך כלל אדם שמסתכל זה אומר, ריבונו של עולם, אני לא יכול למסור נפש כאילו, כמה אפשר למסור נפש? כמה בן אדם יכול לחיות במסירות נפש? כאן באה פרשת שירה, כאן באה פרשת שירה רבי ישראל, ובני ישראל עוברים ביבשה בתוך הים, והמים להם חומה עזה, למה שאומר רב חיים עותרים אל הדבון, האדם שלומד תורה זה מבחינת מים, אין מים אל התורה שלמה, כל צבל הולכו למים, זה מים להם חומה, התורה שומרת, שהאדם לומד תורה בפרט בשמענו 5 שעות, מה שאוהבים יש לו שמירה מעולה, אבל רבי ישראל יותר מזה, יותר מזה, כמה אדם יכול למסור נפש, כמה אדם יכול למסור נפש, קשה למסור נפש. אבל ברגע שהאדם מגיע לתובנה הנכונה, מגיע שהתובנה הנכונה והסבר הפשוט, בעיה, עם ישראל במצרים מסרו נפש. עם ישראל במצרים היה להם דם ברית, והיה להם קורבן פסח, שעם ישראל צריכים לצאת בים, ועם ישראל מסרו עצמם באמת, אבל בשביל באמת להגיע לכלל הגדול, להגיע לטופ, חייב שירת הים. מה זה שירת הים? גדולה בזאת הים, מה היה בים? בים עם ישראל זכו למתנה, שנקראת, בוא נעזור לכם למסור נפש, בלי להרגיש שאתם מסרים נפש. זאת אומרת, מה הפשט? יהודי שמאמין שהקדוש ברוך הוא איתו, יהודי שיודע שהקדוש ברוך הוא מסתכל עליו כל רגע ורגע, מסתכל עליו כל שנייה אחת, בני אני איתך, איך כתוב שם בשלמה מלך אומר, מוסר השם בני על דימס, רבי גן כותב, תראו לכם עכשיו רבי ישראל, מגיע שכאן מודעה שם, ליל שישי, יהיה כאן דרשה של כל הרבנים שיש כאן בהתחלה, הרב עמר, הרב נחום וכו' והרב גלזר, בסוף כתוב יהיה דרשה, הרב עובדיה, איך הרב עובדיה? אולי לוויין? לא, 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 רבי ישראל, דיברנו עם כל מיני גבאים מלמעלה שנפטרו גם. מביא מדברן. חייך, איך מרן יגיע? הוא יגיע, הוא יגיע! מגיע, רבי ישראל, אם אתם מאמינים, אם עכשיו אומר לכם כאן, הרב עמר, בא אני יודע, הרב עמר, והרב רב חיים קניבסקי אומר, רב חיים קניבסקי אומר, רבי ישראל, ביוחד ליל שישי, שיהיה ביבי עומר, הרב עובד יגיע, שיהיה בוה, שיהיה ברוך והסוכר, יגיע, בטח שיבואו, יהיה בוה ובוה ובוה, יהיה בסדר, כולי מצוין, מה הבעיה? עבודה, תשמעו טוב, ביי ביי ביי. מי לא רוצה לשמוע את הרב עובדיה, למה? תשמע, מרן, הרבה זמן לא שמענו אותו. רבי ישראל, אם הייתה דרשה, עכשיו רבי עקיבא איגר, תהיה דרשה של רב גלזר, ואחרי זה של סבא שלו, רבי עקיבא איגר. הוא היה גר ברחוב רבי עקיבא איגר, כן? מה אתם אומרים, רבי ישראל? מי לא יגיע? מי לא יגיע? מה יהיה פה ליטווק וספרדים ואשכנזים וליטאים וחסידים ומזרוחים וחילונים? מי לא יבוא? רבי עקיבא איגר, שבוע לה. גם אוניברסיטה יגיעו. גאון! רבי ישראל, אם יגיע דוד המלך, לא יהיה מקום, חניה של כמרים יהיה בו. ואז יבוא החבר'ה בדוד המלך, פרקו את המכות, ואז יהיה אש. אתם יודעים מה יהיה שם? דוד המלך, רבי ישראל, אם יש הרצאה, שיחת מוסר מהשם. ידרוש בענייני דיומא,
הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, ברשות. אומר שלום המלך, הקדוש ברוך הוא נתן מוסר. יש לו מוסר גדול שהוא נתן. מוסר השם, אתה יודע מה מוסר השם? אומר שלום המלך, בני, אל תמאס. המוסר של הקדוש ברוך הוא, בני היקר, אני מתחנן אליך, אל תמאס, אל תמאס, אתה מתלכלך יותר מדי, אל תמאס, זה המוסר השם, מוסר השם, בני, אני מתחנן אליך, אל תמאס, אל תאבד מה שיש לך, אל תמאס, אל תיפול. רבי ישראל, אם אדם מאמין שהקדוש ברוך הוא גם צועק לו, ריבונו של עולם, אני יודע כמה אתה אוהב אותי, ואני יודע כמה אתה רוצה אותי, וכמה אתה מחכה שאני לא יחטא, אני יודע כמה אתה נזהר בשמיים, כמה אתה מזהיר אותי מנשמיה שלא יחטא. אם האדם ירגיש רבי ישראל ויאמין שהקדוש ברוך הוא באמת ניצב עליו, יהיה לו הרבה יותר קל בעבודה. שימו לב איזה יופי, שימו לב איזה יופי. וירא ישראל את מצרים עד על שפת הים, וישע אדוני בארץ ישראל במצרים. ויושע אדוני, הקדוש ברוך הוא הושיע את בני ישראל במצרים. וירא ישראל את מצרים עד על שפת הים. היי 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 היי, והמים וכולי, ויעברו בין ישראל בשעה, אז ישיר משה. ויושע, וירא, אז ישיר משה. מה לך כאן? יש מדרש, המדרש אומר מחלוקת. על מה עם ישראל נגלו במצרים? יש שומרי מסעוד אברהם אבינו עליו השלום. שעם ישראל ניגע בסעוד אברהם. אברהם אבינו היה קודש קודשים, כמו שהבטיח השם יתברך לאברהם, דאג ידוע דדה גרי יצרך בארץ עולם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבוד הוא דן אנוכי. ואחרי כן, אל תדאג אברהם, בזכותך יצאו בחוש גדול, זה פשט אחד. פשט שני, בסעוד האמונה. עם ישראל ניגע לו בסעוד האמונה. אז יש כאלה כביכול בסעוד האמונה שאמונה. עכשיו כביכול, לא ידוע תכלס. המדרש אומר שצד אחד מצד אברהם, צד אחד מצד האמונה. עכשיו, לא ידוע באמת, האם מצד אברהם, מצד האמונה, לא ידוע. אז מה הולך כאן? שימו לב איזה יופי. מה נפקא מינה? עיקר שנשו, מה אכפת אם זה מצדם, מצד אברהם, מה נפקא מינה? שתי נפקא מינה, נפקא מינה אחת. אם זה בא מאברהם, אז אסור להם לראות את המפלה של מצרים. כמו שלוט, לוט ניצל בגלל אברהם, ואסור להסתכל אחורה, למה בזכות אברהם? מלא היה נס בשבילך, תהנה מהנס, אבל ברגע שהנס לא בשבילך, אסור להנות מהנס. אז זה פשט אחד, למה כביכול, מה נפקא מינה אם זה השם יתברך כביכול עם אברהם, סליחה, אם בזכות אברהם לא שרו, או בזכותם. אם זה בזכות אברהם, אסור להסתכל אחורה, אי אפשר לראות במפלת האויב, ברגע שהנס לא נעשה בזכותך. פשט שני, שברגע שעם ישראל נשאו בסעוד אברהם, אין מה לשיר. חזקיהו מלך יהודה, גמרא מסכת ברכות דף י', שם שאמר לו, צב לביתך, כי מת עדה, ישעיהו בן אמוץ בא אליו. צב לביתך כי מת עדה. אמר לו בן אמוץ, קנה נבואתך וצא. כך מקובלני מבית אבי אבא. מי זה אבי אבא הזה? דוד המלך. כך מקובלני מבית אבי אבא, שאפילו חרב רדם מונח על צווארו של אדם, אל תתיישב בין הרחמים. אומרת הגמרא, בראוי היה חזקיהו, היה צריך שחזקיהו יעשה שירה. רק למה הוא לא אמר שירה? כי הוא לא נושע בזכותו, אלא בזכות העצה של דוד. זאת אומרת, הישועה באה לדוד. שתי נפקא מינה. נפקא מינה ראשונה, ברגע שהישועה באה ממני, אני יכול גם להסתכל. זה נפקא מינה ראשונה, להסתכל ולראות במפלת ריבי. והנפקא מינה השנייה, שאני יכול גם לשיר. עכשיו תראו, זה יופי. ויושע אדוני את בני ישראל ממצרים. בסדר, אבל עדיין לא ידוע אם זה בזכותם או בזכות אברהם. וירא ישראל את מצרים, את השפת הים, האם אנחנו רואים את מצרים, את השפת הים, זאת אומרת שזה בזכותנו, ולא בזכות אברהם, אז ישיר משה. אפשר לשיר להשם יתברך, כי זה בזכותנו, זה לא בזכות אברהם, זה בזכותנו. נפלא ביותר. אבל המוסר בזה, מה המוסר בזה רבי ישראל? אך, יש כאן רעיון ענק, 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 להוריד אותו רק להוריד אותו שנשום אותו. מה ההבדל אם זה באברהם, הגיע באברהם, כמו שאמרתי, תמחה או אמחה. שאדם מתייגע זה שלו. ילד קטן, תן לו כסף. מאבד איזה שניות אחר שניות. קר מהשקל, אבא הפסדתי, איפה הפסדתי? הפסדתי את הכסף בסנוקר. מה אתה משחק סנוקר? מלך בסנוקר. זה רק ליודע חן במסרת חגיגה, כן חבר'ה? בקיצור, איפה הכסף דוד? הלך הכסף. טוב, בקיצור, עוד פעם. בא מבקש הילד עוד פעם. מה רוצה התולעת? חפש את חכה. אל תיתן לה פעם מחזיר. גיץ, אתה נותן לו, מעבד. מה הפתרון של הבן אדם? יום אחד הוא יעבוד בבין הזמנים, שלא יעבוד במצות, במצות. שם עשת מצווה. הוא יקבל 100 שקל. איך הוא שומר על 100 שקל? תשמע, חביבי, זה כסף שעבדתי עליו. אתם יודעים, אדם... שמקבל תרומה, יותר קל להביא תרומה מאשר אדם שמקבל משכורת להביא תרומה. הוא עמל על זה. כאילו, אתה לוקח לי זמן מהחיים, אתה לוקח לי מהחיים. המאמץ זה קניין. המאמץ זה שלך, זה שלך, זה סורס נפש. לכן הקדוש ברוך אמר לדוד המלך שהוא לא יקים את בית המקדש. למה? ידיך דמים מלאו. יש לך מלא דם על הידיים. בסדר, דם על הידיים, מה הבעיה? מה, אני רוצח? מה זה, דוד המלך היה זה בעיה? היה עושה איזה הרג וחנק? הוא היה עושה הכל על פי הורים ותומים. אז מסבירים הספרים הקדושים.
שאמר הקדוש ברוך הוא לדוד, לא, לא, זה לא פגם בך. לך יש דמים בידיים. גלוי וידוע לפני שהמקדש יחרב. ואז אם אני בונה אותו על ידי שלמה, זה לא מסירות נפש. קיבל את זה מתנה, אני יכול להחריב המקדש. אבל אם אני אעביר את המקדש אליך, דוד, הרי אתה יש לך דמים על הידיים, מסירות נפש. ברגע שאני אעביר את זה אליך, המקדש יחרב לעולם. לכן אי אפשר להעביר את המקדש. מסירות נפש, לא נחרב לעולם. יהודי שקשה לו בקדושה, שידע לו שכל ניסיון שהוא מתמודד בו, ותכף אני אתן כלים בסייעתא דשמיא, כל ניסיון שמתמודד, דע לך, זה לא יעזוב אותך לעולם. זה לא יעזוב לעולם. השבע שירד, בהתחלה זה נראה קשה. אבל שמגיע הזמן, הבן אדם שר, שר, בפרט בזכות עצמו. אם אדם קיבל מתנה, בניים של קדושים, קיבל מתנה. מה דרך אגב פעם ראיתי בשם ספר חסידים? שמה ההבדל בין אדם שיש לו זכות אבות לאדם שלא זכות אבות? זכות אבות. זה אפס, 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 אפס. אם אתה גם אפס, זה נשאר אפס. אפס ועוד אפס שווה אפס. אבל אם אתה מספיק שני אחד, קצת, כבר אתה נהיה טריליארד. זה זכות אבות. מה שבנן של קדושים עושה במאמץ קטן, אנחנו צריכים לעבוד, רבי ישראל, אבל רואים בספרים הקדושים שדווקא בנן של קדושים, איך אמר לי פעם השבוע, מה זה אמר לי השבוע, מישהו הייתי בישיבה אחת, שבוע, ראשי ושם, חסיד גור, אמר לי שם שתי הלצות יפות של דוסים. אחד הוא אמר לי, למה בן של רב בדרך כלל לא יוצא רב? סליחה, למה בן של רב נהיה אוטומטית רב, ובן של אדמור נהיה אוטומטית אדמור, אבל בן של בדרן לא נהיה אוטומטית בדרן? אמרתי לו, למה? הוא אומר, כי בדרן צריך לדעת ספר בדיחות. כאילו רב לא חייב להיות רב, ואדמור לא חייב להיות אדמור. ספיק שתהיה בן של, וכולי. זה בדיחה ראשונה, בדיחה שנייה, לא יודע אם אתה מספר אותה, אבל כאילו אני אגיד אותה ויגייר אותה. כי הוא עשה את זה ממש כאילו חצי כפיר איך שהוא אמר אותה. כמובן מצחוק, אז הוא אומר, שאלו ספרדי, תוכיח לי שיש אלוקים. אז הוא אמר, כתוב בעקוד יוסף. טוב, הלכו לה ליטאי, אמר לי, תשמע, אחרי כל החקירה של הרמב״ם, אז יש לכאורה. צריך להיות. לא סגור, אבל צריך להיות. שאלו חסיד גור, אומר, יש אלוקים, אין, קמים, מתפללים, עושים עסקים, מתפללים מהירים, באים לשתים להכנס קפה, יש, אין, מה אכפת לי, יש, אין. זה בדיחה של גור, כן? שאלו בלז, יש אלוקים או אין? אומר, רגע, זה קשור לקדושת בלז? זה קשור לכבוד בשל בית בלז? אמר לחוץ. שאלו ברסלב, יש אלוקים? אומר, בטח, דיברתי איתו הרגע. זה בדיחה לברסלב, זה בדיחה של ברסלב, לא של גור. ודאי שיש, הרגע דיברתי איתו, הרגע דיברתי. טוב, רבי ישראל, נמשיך הלאה, בקיצור, שאדם עושה מאמץ בעצמו. אדם לוקח את המאמץ בעצמו, זה קשור לקדושת בלבחר, זה כדעתי. שאדם לוקח את המאמץ בעצמו, רבי ישראל. קונה איזה קניין לדורי דורות, איי איי איי, זוכה איזה קניין, כי יד על כסייה, מלחמה לאדוני במלאק מדור דור. היי רבי ישראל, אומר הסדון עם רבי, אדם שנלחם במלאק, יש לו ישועה מדור דור. פתאום הוא נהיה אברך, אחרי כל הפגמים, אחרי כל הבלגן, אחרי כל מה שהוא עבר בתור בחור, הוא נהיה אברך, נפתח לו שערי שמיים, שערי אורה, שערי ברכה, שערי פרנסה, שערי גילה, שערי טובה, שערי צדקה, שערי הכל! שערי עוד והדר, שערי והטוב, התיקות, זמירות, זריזות, מקבל הכל, למה? האדם שהיה לו מלחמה להשם בעמלק, הייתה לו מלחמה, זה לדור דור, וידוע מה שאומר רבנו אריזל, מה זה דור דור, זה בלי ואף, זה דר דר, היה פנה את תפילת הערער, ולא בזה את תפילתם, הערער, אומר רבנו אריזל, רע רע, יש דור שיהיה רע ועוד רע, כמו הדור שלנו, זה לא סתם רע, זה רע כפול רע, אומר פנה את תפילת הערער, שם ידבר מרפס את הדור הזה, תפילת הערער, רע רע, ולא בזה את תפילתם, תכתב זאת לדור אחרון, הדור האחרון שיהיה מבחינת רע רע, זה הדור האחרון, זה נכתב בשמיים. והעם נברא יעלה ליה. אומר, כל הבריאה נבראה של הדור הזה של הרער, מבחינת רע רע שיגיע למעלה למעלה. אז בקיצור, אני ממשיך רבי ישראל. בני ישראל עוברים בים שם בתוך הים. שירה. השירה, השירה. לדעת שהקדוש ברוך הוא איתך לאורך כל הדרך. לדעת שבכל הניסיונות שאתה עובר, הקדוש ברוך הוא נמצא איתך ביחד. שם איתך ביחד. שם בשיא המבול של הבן אדם, בשיא כל היצר אור של הבן אדם. שם הקדוש ברוך הוא נמצא איתך ורק מחכה לך, מחכה לך. תן יד, יין יד. רבי ישראל, אז אמרתי פשט ראשון, וירא ישראל את היד הגדולה, היד הגדולה זה מסירות נפש. היי, אבל רבי ישראל, יש מסר אחר, מסירות נפש זה יפה וזה טוב, וצריכים לעשות מסירות נפש. והאמת לעמידה שהדור שלנו חי על מסירות נפש, אבל העצה של 100 שובבים,
ואדם שקורא קצת ספרי חסידות במאה שובבים יודע שיש עצה יותר חזקה בסירות נפש. העצה שאמרתי, התחלתי לה עכשיו, וירא ישראל מצרים מת על שפת הים, היי, וימינו באדוני ומשה עבדו, אז ישיר משה. העצה הכי חזקה לתקן את הפגמים, והעצה הכי חזקה זה ללכת בדרך הישר ולברר את כל הספקות, שאמרנו שהמולך זה ספק, אמרנו שלא יודעים מה קורה, כן מוגן, לא מוגן, פתאום אינטרנט נכנס, פתאום מוסדות תורניים לא רוצים לעשות סינון. יש אחד שעובד אצלנו, עובד באוטנט, אומר, אני מגיע למוסדות חינוך תורניים, ויש להם שם אינטרנט לא מסונן. הוא אומר להם, חבר'ה, זה לא מסונן, אינטרנט במוסדות חרדים. הוא אומר, לא, לא, יש סינון מהחברה, אתם יודעים מה זה סינון מהחברה. יש סינון מהחברה, סינון מהחברה זה צחוק, כאילו חוץ מ... זה, הכל יש שם. הציבור חרדי, עכשיו, מלמדים, מתקשרים אליי, מלמדים, חסים לחדר מורים, והיום ונורא, היום ונורא. ושואלים את המנהל, אומר לו, זה לא קשור אליי, קשור לרשת. לא קשור לרשת, לא קשור אליי, קשור לרשת של החברה. החברה לא קשור אליי, קשור לרשת שביקשו את החברה. לא קשור, לא נפתח, חצי שנה ככה. איזה חושך, איזה בלבול, מה עושים רבי ישראל? איך אפשר לנצל? איך אפשר לנצל? אז כמובן, כי אני מדבר פה עכשיו על בן אדם שניתק, כן, הבן אדם שמתנתק וניתק, איך אפשר לנצל? אי אפשר לנצל רבי ישראל, אם אדם לא ייקח לעצמו את היסוד הגדול של וימינו והשם משה עבדו. לחיות הקודש ברוך הוא, להיות אותו ביחד, כל הזמן, שכל הזמן החיות של הקודש ברוך הוא תהיה איתך ביחד, שתבין שכל פעולה שאתה עושה זה ביחד עם השם יתברך. כי ברגע שמגיע המולך, רחמנא ליצלן, אתם יודעים, כולם שמדברים, כולם. קצת, תשאל שאלה פשוטה. בן אדם בא אליך ואומר, תשמע, מה אתה רוצה? יש חותמת על זה. חותמת. אפשר לתרש שתי פשוטות הכי פשוטות שיש. רבי ישראל, בחטא העגל, מה היה? כולם רצו לעבוד עם כל השפטים. חוץ משבט אחד. היה קול קוירה. באו לשבט דוד, חבר'ה, אתם לא מסתרפים לקול קוירה? יש פה קול קוירה של כל השפטים. שעכשיו, כן, עושים עכשיו מפלגה חדשה, עושים שלום בכל החרדים, עושים מפלגה חדשה, למען העגל. לא היה מפלגת דגל, היה מפלגת עגל. להבדיל. טוב, כולם חותמים. כל הרבנים, רבותיי, מה זה נשיא בית אב לשימוני, נשיא בית אב לשבט זה, כולם חותמים. חסר רק את הלוי, לוי. רק חסר השבט של המס לוי, של הרב אוזנר. הרב אוזנר לא חתם. שבט הלוי לא חתם. זה מתאים לרב אוזנר להיות נגד. הוא לא חתם. למה? רגע, אבל הכל גדול לתורה. עגל, מה זה גדול לתורה? זה עגל. רבי ישי, ממש ככה אותו דבר. אותו דבר כאן. עגל או עגל. הנה, גם כאן אותו דבר. זה סיפור צדיק, כולם רוצים לקרוא אותו. בסוף אתה רואה, זה לא הלך. שורים בעיניים שיש עגל, אין שום פתרונות. נגמר הסיפור. אתה רואה בעיניך. ראית בעיניך, ידידי היקר, יש כאן עגל. אז עוד פעם אני חוזר ומזכיר ואומר. שעיקר העיקרים של האדם זה לברוח. אבל איך בורחים? הנני בידך לבד כחומר ביד היוצר. להביא את הקודש ברוך הוא עד אליך. להוריד את הקודש ברוך הוא אליך עד אליך. אתם יודעים, כתוב שמה, שבני ישראל עברו בים רע ויאנוס, הירדן יסוב לאחור. אז כתוב שמה היא אמרה? אומר המדרש, ראה ברייתא דרבי ישמעאל. מה קשור ברייתא דרבי ישמעאל? מה קשור שהים ראה ברייתא דרבי ישמעאל? יש בזה כמה דברים, כמה וורטים. יש וורט אחד שאומר, יש גמרא, הגמרא אומרת שאם רודפים אחרי הרודף, כן, אם יש אדם שבא לרצוח בן אדם, ואדם רואה שמישהו בא לרצוח, מותר להציל את הנרצח, ואפילו שאתה רוצח, אתה רוצח. אדם בא לרצוח, כן, מצילים את הבן אדם, ואם רוצים אחריו, מותר להרוג את הבן אדם, אפילו כביכול שאתה, אפילו שאתה הורג. רגע, מה, אני בא להציל בן אדם עם מוות, ואני הורג בן אדם, כן, מותר. מי אומר את זה? רבי ישמעאל. רבי ישמעאל אומר שמותר להציל את הרודף, כוונה מותר להציל בנפשו, מותר להרוג אותו. זה המשל, הים ראה ויאנוס, הים קיבל את המצרים, קיבל עליו. הים קיבל עליו את המצרים. אמר רגע, אין בעיה, אני רוצה להציל את עם ישראל, מותר לי אבל להרוג את המצרים? הים, הים שאל, שרו שלי ים שאל, רגע, אני מקבל לעשות את המצרים, אבל מותר לי עכשיו, אמנם אני מציל את עם ישראל, אבל מותר לי עכשיו להרוג את המצרים? כן, כן, מותר. מי אמר? רבי ישמעאל. זה המשל, הים ראה ויאנוס, מה ראה? ראה ברייתא דרבי ישמעאל. זה פשט אחד. פשט שני, הים ראה ויאנוס, מה ראה? ראה ברייתא דרבי ישמעאל. אתם יודעים, כתוב בגמרא אומרת שאסור לבן אדם לקרוא את הבן שלו על שם אדם רשע. אסור לאדם לקרוא שם אדם רשע. כך אומרת הגמרא, אסור לבן אדם לקרוא על שם אדם רשע. אבל, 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 ברגע שאדם עושה תשובה, גם שהיה רשע, מותר, אין בעיה, ככה מביאה הגמרא. עכשיו השאלה היא, בן נוח, האם בן נוח יעזור שיש תשובה או לא יעזור שיש תשובה? עם ישראל עבדו עבודה זרה.
אומר המדרש, עלה לעובדי עבודה זרה, ועלה לעובדי עבודה זרה, ריבונו של עולם, מה אתה שומע עליהם? עלה לעובדי עבודה זרה, כך אומר המדרש, שהוויכוח בין מידת הדין לשם יתברך, היה בוויכוח בהתחלה, אמרו לו, ריבונו של עולם, עם ישראל עוברים על הריות, אמר, אתם מדברים על עם ישראל, תראו את הגויים, כולם הריות, ריבונו של עולם, עם ישראל אוכלים טרפות, הם עופרים טרפות, כל הגויים אוכלים טרפות, ריבונו של עולם, עם ישראל רוצחים, הם רוצחים, כל הגויים וכולי. אמר המדרש, רק דבר אחד, תיזהר, לא לדבר בבית הכנסת. למה שמידת הדין בא לשם דבר, ריבונו של עולם, עם ישראל מדברים בתפילה, מדברים בתפילה. שם דבר לא יכול להחזיר להם שהגויים לא מדברים בתפילה, שהגויים מדברים בתפילה. כי הגויים לצערנו הרב, יש להם את המעלה הזאת שהם לא מדברים בתפילה. ועל זה נאמר, אדוני ילחם לכם, אין בעיה, בכל השם יכול ללחם לכם, חוץ מדבר אחד, בתפילה, ואתם דרך הראשון. הכל השם דבר יכול להתפלל ולעזור וללחם, רק דבר אחד. דיבורים בתפילה, אין מה לדבר, ואתם דרך הראשון, בזה אין מה לדבר, אין מה לדבר, אפס טעויות. שיודבר נלחם להם במצרים, נלחם במצרים, נלחם, מידת הדין מקטרגת, והשם אומר לא, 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 לא. אלה לא עובדה עבודה זרה, מי אמר שעשו תשובה? אמר להם, עשו תשובה, אבל היה ויכוח, בנוח. האם, אנחנו יודעים שיש תשובה, אחרי שניתנה תורה, יש תשובה, ושבת אדוני אליך, ושמעת בקולו, גם אם ידחרה בקצה השמיים, שם יקמצך השם אלוקיך, ושם יקמצך, ושם ידחרה, גם אם יקמצך השם אלוקיך. משם אומר הבעל שם טוב, אותה נקודה, בסדר, זה אחרי שניתנה תורה, מי אמר שלפני מתן תורה, גם היה את הגאולה הזאת? הנה, מה כתוב שם? היה רב ינוס, מה ראה? ראה ברייתא דרבי ישמעאל. איך קראו לרבי ישמעאל, רבי ישמעאל? רבי ישמעאל היה קודש קודשים, מותר לקרוא לתנא על השם ישמעאל, היה רשע. אלא על כורך שישמעאל עשה תשובה. ועל כורך שתשובה מועילה גם במנוח. אז היה רב ינוס, הוא כן באמת נפטר בשביל עם ישראל. למה נפטר לעם ישראל? הרי עבדה זרה. מה התשובה? לא, הם עשו תשובה. רגע, מי אמר שיש תשובה? הרי זה בנוח. לא, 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 ראה ברייתא דרבי ישמעאל. שרבי ישמעאל קראו לו רבי ישמעאל, השם היא ישמעאל. וגם ישמעאל הרב, בני של אברהם, גם הם בנוח. אז אם ראה אותו, ודאי שאפשר להיפטר גם לעם ישראל, שהם גם בני נוח ועשו תשובה. מתוק ונפלא רבי ישראל. אבל מה העניין בזה? מה העניין? אבוידו, אבוידו. איך אנחנו יוצאים מכאן עם כלים? איך יוצאים מכאן עם כלים? איך יוצאים מכאן עם כלים? רבותיי, תשמעו טוב, טוב. כתוב בגאון מווילנה. מה שאפשר להשיג על ידי השירה, אי אפשר להשיג על ידי כל הסיגופים בעולם. עם ישראל הגיעו במתן תירה לדרגה גבוהה שפסקה זו המתן. אבל בים עם ישראל זכה להגיע לדרגה של הדבקות העילאית ביותר. לכן אומרים שראתה שפחה על הים, נכון שרב חיים שמואלביץ אומר, ראתה שפחה, נשארה שפחה, אבל היה שם בים רבי ישראל, מראות אלוקים, זה אלי וענווהו. כולם רואים, וואו, הנה, זה אלי וענווהו, תראה מה הלך שם. שמשה רבנו ועם ישראל שרו, ותיקח מרים הנביאה את הטוב בידה, לבית הצלע במחולות, השירו להשם. כולם שואלים, איך מרים לוקח את הטוב? כל בי שערווה, חזל, מגילה כ"ד, מרן פסק את זה הלכה למעשה שם, סיבן העיני, כל בי שערווה. הר אישה, וכן תקרא טוב ויהיה טוב וחולות, זה מתאים, זה יפה. שירו להשם, איך זה יכול להיות? אז חכם מן השם תרץ, תראו, זה יפה. בבת חיים אומר טוב, זה בגימטריה למד יוד, למד יוד תף, היא אשתו של סמי, היא בגימטריה 400, 480. והטוף בגימטריה גם 480. אומר חכם מן השם, היא לקחה את הקליפה, הרי למה כל באישה הרבה? כי יש קליפה, האישה מה... האישה מוציאה את הכל, ויש קליפה, הקליפה שנותנת עירור לאדם. מה זה אישה? אישה זה גשמי, מה זה? איך אומרת הגמרא? כולם מלאה צואה ודם, וכולם רוצים אחריה. מה יש בה? אלא מה? הקליפה שורה עליה, שהיא מתייפייפת, ושלא על פי הלוכה, ואז זה גורם לאנשים עירורי עבירה. מרים הגיעה לכזאת דרגה על ידי השירה, שהיא לקחה את הטוף בידה, לקחה את הקליפה. לקחה את לילי בידה. חבר'ה, אין יצר, יאללה, שירו להשם, כי גאוגה. וואי, וואי, וואי. היא לקחה את הטוב בידה, אומר הגאון. על ידי השירה אפשר לקחת את היצרה בידיים. ואני מסביר את זה עכשיו, את הגאון הזה למעשה. הרבה בחורים, די, מתייאש, הוא מחפש גבולות, מחפש גבולות, מחפש גמילה, מחפש היצעה. כמו שדיברתי שבוע שעבר, מוח אחד, 12 צעדים, 15 ניסיונות, 15 מהלכים, 100 שערים, 200 פתחים, אולי לכם 100 שערים, צעדיק, תפסיק עם הסגולות. תפסיק עם הגמילות. אתה יכול. אתה הבעיה ואתה הפתרון. אתה צריך פשוט להרים את עצמך למעלה למצב שירה. איך אני ארים את עצמי למצב שירה? איך? איך מי אני בכלל? אני יכול להרים את עצמי למצב שירה? היום דיבר אצלנו איזה אברך בקול על רבי ישראל, אולי נשזר את נשזור את זה, אמר זה בסיפור יפה מהבעל שם טוב, מההקדמה של אבן עזרא שהזכרנו תמיד.
היי, בן עזר שואל, רבותיי, עם ישראל הולכים לים, עכשיו בתוך הים, באים לבשה, עדיין אין יבשה, באים לים, ים, יאו וילי, יאו, מה אני אשמול, מה אני עושה, ים פה, ריבונו של עולם, מה עושים, ריבונו של עולם? רבותיי, שואל אבן עזרא, מה עושים? סיבוב לצד ימין, סיבוב לצד שמאל, ואז כל החסידים, לוקחים את המצרים, היה שם מלא חסידים, לשבת, לקום, לשבת, והמצרי אין לו קום, לשבת וקומקום, עדים, יאללה המצרים. 60 ריבו. סיבוב קטן אחד לצד ימין. נגמר הסיפור. סיבוב לצד שמאל, נגמר. רבותיי, סיפרתי לכם על ההפגנה שראיתי מהשארים. חסיד ענק, שוטר גמד. בהפגנה, השוטר תיסו החוצה, אומר לו החסיד, לא נגעתי בך, אל תנגע בי. לא נגעתי בך, נכון? אל תנגע בי. תגיד לי, מה הבעיה? מה הבעיה, רבי ישראל? מה הבעיה? מה הבעיה בכלל? שם ישמור, שם ישמור. אתם יודעים, בהפגנה שעסק מתחמם? מה זה שוטרי? שטרנה לשוטרי, ניידתנה לניידת, סוס פרשנה, חתכנו את זנבי, ופלפלנה, קיצור. שמן שמים בגלגלי פחנה וזרקנה על ניידתנה וברכה משטרתנה והתלוננה לראש ממשלתנה שאמר לנה אין לי מה לעשות עם החיות טרף האלו מה אני יכול לעשות? גדולים עלינו, מה אני יכול לעשות? רבי ישראל, מה הבעיה? מה הבעיה? מה הבעיה? תשמעו טוב, תשמעו טוב מה הבעיה כותב הברבנל, אבל לפני אבן עזרא, לפני אבן עזרא. היה איזה אחד, חסיד, של הבעל שם טוב. היה עשיר גדול, אבל מלא צרות, מלא צרות, מלא צרות! אמר לו, רבה, מלא בצרות, מה אני עושה? אמר לו, תראה, אני יודע שיש רבה צרות. יש פה איזה אחד השכנים, שגר בעירה הסמוכה, יודעי, חסיד צדיק, סקן דלפון. אין לו מה לאכול, עוד מעט לסדר, איך תקנה לו? תביא לו מצות, אשכנזי, תביא לו מצות, תקנה לו עוד מצות, ביצים, ועוד ביצים. ואל תשכח גם ביצים, על הביצים לשים, שיהיה מבוצבץ מלמעלה ולמטה. אתה יכול גם לקנות תפוחי אדמה, אבל במינון, רק בשביל הביצים. יין. יין. קנה להם, מגיע להם, קנה להם. ולך, כי אני יש לי ידיעה שאליהו הנובי צריך להגיע אליה. הוא אומר, שם. ומה? הוא תעשה אסלם את החג הראשון, ובזאת אתה תראה את אליהו. אמר, אליהו, חבל על עצמך. הלך לסופר, קנה מוצרים, והוא שר, אליהו הנביא, אליהו הגלעדי, במהרה. בסדר איתך? הוא אומר, בסדר גמור, איתי בסדר, שאלה מה איתך? אומר לקופאי. אתה יודע מה אני הולך לראות? עשו לי לספר? מי אתה בכלל? קיצור, הולך, שר, שר, מגיע כבר לקופה, אמר לספרדי, בעל שם טוב, אליהו בישרו, זה בתי של הבעל שם טוב היה. כאילו אלה שניקו שם אחרי זה שרו את זה. בזכות אליהו, לילה לי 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 לי, יאללה, שר שירים, הגיע, שם להם, הם לא מכירים אותו, פתאום בא בן אדם, שנום, איך פינדו, אני מגיע סליחה לאיכול, אני מקווה שלא התחלתם לאכול בלעדה, קיצור רבי ישי, יאללה, נכנס בפנים, כל בסדר, כל מצוין, ראו את השווה, הביאו כך הרבה דברים, המשפחה סמכת, דלפונים, וואו, זה שפע וכולי, סמים פה, הוגיות בפושדו, זרקו את זה, שרפו את זה בשפת חמץ. קיצור, בלגן שלם. הנה מראי ורבותיי, אכלו מצות עם כל ההידורים. ממש גחלים. והם לעשו את זה ככה. אמר בוילס בביז. קיצור, נהנו. מחכים אלה לסדר, אליהו לא בא. מתחילים קדש. קדש, שור אחד. לא בא אליהו, מה, לא צריך קדש?
טוב, קיצור, בטח הוא לא יבוא לשולחן עורך. לא בא. עוד לא בא. קיצור, רבותיי, לא בא, לא בא, לא בא. קדש, הוא רץ, כפס, יחס, לא בא. מוצאים, מסתכל, אמרו לו, אתה מסתכל? אמר, לא, לא, לא. מה, מה אתה מסתכל? אמר, לא, זה כוונות, כוונות. אני עושה יוד כבב כה. רבותיי, נגמר לסדר, לא מגיע. מה בטח מחר יגיע? בקידוש הרבה. בטח התעייף, מסכן, כנראה מרוב העבודות, אליהו נרדם. בטח מחר יגיע לבוקר לתפילה. קיצור, צהריים, לא בא, רבותיי. טוב, יצא החג, חזר לבעל שם, טוב, לא כבוד הרב. אליהו לא בא. אליהו גם לא מצלצל. מה לא, לא בא? מה, הוא לא בא? מה לא בא? עוד לא, עוד לא בא. אמר לו, טוב, תראה, יכול... הוא היה צריך להגיע. תראה, שביעי של פסח, תלך אליהם גם. יש מצב שהוא הגיע... שמע, אם הוא לא הגיע... שמע, כשאתה מדבר איתו בשביעי של פסח, תזכיר גם אותי. חבי, אבל לפני שאתה מגיע בשביעי של פסח, שים את האוזן על הדלת, שמע מה הם מדברים שם. בסדר? אולי תשמע את אליהו מדבר? וואי ורבותיי, יאי, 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 לוקח כל המוצרים, סלנו על כתפינו, דינדאי, דידה, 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 נכנס בפנים, ככה לדלת, תופק, אפילו שבא לדפוק, נזכר, רגע, רגע, צריך לשמוע. שם את האוזן, ואז הוא שומע שם, שהילד בוכה, אתה, אמא, אמא, מאמי, מאמי, מאמי. היא אומרת לו, מה? ואז הילד אומר לה, אנה רעב? כמה ימים לא אכלנו רק מצות? אמא, אני רוצה לאכול, לאט לאט נהיה לו קול שלו. אמא, אוכל. פה. חזק. רבותיי, רבותיי, היא אומרת לו, אל תדאג, יש עוד, מה יש עוד? אבא לא קנה בשר. אם אין בשר, אין ביס באוזן של אבא. ואז היא אומרת לו, אמא, מנדלה, ינקלה, איך שתרצו. שכחת? ראית איך בליל הסדר לא היה מה לאכול, והגיע אליהו הנביא לבית? תאמין לי שאם הקודש בורו ירצה ישלח את אליהו גם בשביל של פסח. עומד ורוצה. אז כאילו זה... איך לא שמתי לב? הייתה לי הרגשה שזה אני, האמת. הייתה לי הרגשה שזה אני, היה איך לשמתי לב. היי רבי ישראל, בעל שם טוב, רמז לו רמז. מה אתה מחפש אליהו, מחפש גולות, או באוויר, שום בגרביים, בצל בכובע? מה אתה מחפש? אתה הבעיה, נכון? וגם אתה הפתרון. זה מזכיר, זה אותו אחד שהגיע, בא לרב. אמר לו, כבוד הרב, יש סגולה לשלום בית, שמעתי עליה, הרב דיבר, הרב דיבר בדרשה, אמר, יש סגולה גדולה לשלום בית. סגולה גדולה לשלום בית. סגולה גדולה ואמיתית לשלום בית, שמיד מוצא שבת שבת מגיע לבית, ייקח את הטלית ויקפל אותה, וזו סגולה גדולה לשלום בית, שאשתו תהיה בריאה. מאה שיש כאלה שמעו את זה, הפסיקו לקפל, שאשתו לא תהיה בריאה, חס וחלילה. טוב, בקיצור, שמע סגולה נפלאה, שברגע שהבעל מקפל את הטלית, סגולה נפלאה לשלום בית. טוב, הוא עשה איזה שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, יותר בלגן. הוא בא לרב, אומר לו, כבוד הרב, סגולה נפלאה בספר חסידים, לקפל את הטלית מוצאי שבת. ושלום בית, אמר לו צדיק, במקום לקפל את הטלית, קפל את השרוולים ותתחיל לשטוף את הכלים ולעזור לי שם בבית. במקום לקפל את השרוולים ולהגיד שלום בית, קפל את הטלית ולהגיד שלום בית, קפל את השרוולים, תתחיל לעזור בבית. אתה הבעיה ואתה הפתרון, צדיק. אתה מחפש למעלה, למעלה, למעלה. אתה הבעיה ואתה הפתרון, הכל נמצא אצלך. הכל נמצא אצלך, הכל קיים אצלך, אתה מחפש את זה באוויר, והכל נמצא אצלך, רבי ישראל, הכל פה אצלך. טוב, הלאה, יפה, הבנתי, תודה רבה, אבל מה אצלי, מה אצלי? מה יש אצלי? מה אין אצלך? מה זאת אומרת? אז אני מסכים רבי ישראל, בואו נסכם עד כאן לפני שאני מגיע למסור. סיכמנו, עיקר העבודה מסירות נפש, ודאי, אין שאלה, אבל אמרנו, כמה אדם יכול למסור נפש? אז מה עבודו? שירה. שיר שירים, אתה נכנס, שר שירים, אתה מגיע לדרגה, בפרט אם אתה שר שירים, אתה מסירות נפש, וירא ישראל, עד ישיר משה, מה שדיברנו. קיצור, עיקר העבודו זה אתה, אבל העיקר העיקרים זה השירה, למה? כי בעבודו אתה עובד ונלחם, אבל ברגע שאדם שר, ותיקח את הטוב בידה, אין יצר אורש, אתה שר. שאלה, על מה אני אשיר? איפה אני בכלל? כאילו, על מה אני אשיר? בישתמה, אדמו"ר יכול לשיר, דעת צדיקים, אברך שיושב לומד 12 שעות ביום, 10 שעות ביום.
אבל אני יודע איפה אני מונח, ואני יודע גם איפה נפלתי. אני יודע גם איפה נפלתי, ואני יודע איפה אני מונח! טוב. אני עכשיו, באמצע אני חושב איזה מאמר גדול בסייעתא דשמיא, מאמר גדול מאוד, אני מקווה, שייתן כוח להוציא אותו. מאמר ידוע, כל העניין הזה של חבר'ה שאומרים שאין תקנה וצריכים ללכת לכל מיני דברים, כמו ששמת לב שהרבה בשבועות אנחנו דיברתי על זה. שהולכים להרבה, ואתה רואה כבר בעלונים, כנס לפה, פה יש לך קאוצ'ינג, יש לך באולינג, עד שיקבל נוקאוט. רבותיי, לא חסר כלום בבית המלך. בלי לדבר נגד אף אחד, אני מכבד את כולם ואוהב את כולם, אני האחרון שמדבר על מישהו. אבל נדבר אליכם. תגיד לי, מה נראה לך יותר מועיל? עצה של הבעל שם טוב, או זה עצה של איזה גוי שכתב פעם? כתב איזה גוי. שאלה לו שהמחשבה יוצרת מציאות. שאם תחשוב, שמולי קנה לי בננה. 80 פעם יהיה לך בננה. אתה חושב, שמולי קנה לי בננה. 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 אם אתה לא מקבל ג'ננה, אל תקרא לי גליאור גלזר. ועוד משפט. אלוקים אוהב אותי, אז הוא לא יעשה לי רע. את פרט, אתה לא תמות. את פרט, אתה לא תהיה בחיים חולה. למה? כי אלוקים אוהב אותך, למה שיעשה לך רע? אתם יודעים מה קורה מזה? אז בן אדם פתאום חס וחלילה נהיה חולה. ואז כפירה. מה זה אלוקים? אלוקים טוב, ואם הוא יעשה לי רע, זה גם טוב. הכי פשוט שיהיה בעולם. לא, אלוקים הוא טוב, וכם לא יעשה רע. לא, מה אתה פוחד? מה אתה פוחד שיהיה רע? הרי אלוקים הוא טוב, הוא לא ייגע בך. מה, אז הרב ניסים פרץ אולי היה טוב? מה, הוא לא האמין שהקודש ברוך הוא טוב? מה, וכל המקום שגדולי ישראל סבלו באריזה שנפטר לפני גיל 40 ורב נחמן, אז מה, הוא לא האמין שהשם הוא כולו טוב? למה, הוא לא רצה להאריך ימים? ועודאי, לפעמים, מרוב שרוצים להיטיב, וזה הכל בא מרצון טוב, מאבדים את עיקר העיקרים. וזה העיקר העיקרים שבאנו לעולם הזה לעבוד. זהו, זה הכל. ולהחזיק באמונה. קשה, צדיק, זה העולם. כמו שאמרת מקודם, שמע הרב, מלחמה עבודה. זה לא מלחמה עבודה, זה המלחמה. אספר לכם סיפור עצוב, אבל הרבה חיזוק. הייתי שבוע, הלכתי לנחם איזה יהודי, תלמיד חכם גדול, צדיק. סיפרתי את זה שם, אני אספר את זה גם פה. אם כבר נזכרתי בזה השבוע. כשאני התחתנתי עם אשתי, שתהיה בריאה, ידעתי שהיה איזה סיפור במשפחה שלהם לפני כן של טרגדיות, אבל לא ידעתי עד כדי כך באיזה דרגה של אמונה חמי נמצא. שחמי וחמותי התחתנו, נולד להם ילד שקיבל מחלה נדירה, השם ישמור ויציל, שאחד ממיליונים יקבל את המחלה הזאת, לא ידעו איך לטפל בה גם אז. נפטר בגיל 3 או 4. אחרי זה הביאו את כמה ילדים, אחרי זה באה עוד ילדה, גם קיבלה את המחלה הזאת, השם ישמור. כשחמתי הייתה בהיריון לעוד ילדה, היא קברה את הילדה הזאת, השם ישמור ויציל, ואחרי שנה גם היא קיבלה את הזה, והיא קברה, אחרי שנה. הקברנים לא הבינו מה קורה, חבר'ה, מה קורה פה? באתי לפני 3 שנים, שנה ועוד שנה. מה הולך כאן, ריבונו של עולם? מה זה המגפה הזאת? בגנטיקה, כל מהשמיים, בגנטיקה אומרים שהם באו בדיוק מאותו עיר, מאותו זה, זה, זה משהו, קיצור. כל מיני שמיים. 3 ילדים לאבד, לגבור מתחת האדמה. טוב, אני התחתנתי, בדיוק אז חמתי ילדה, כמה חודשים לפני, ילד, צדיק, קראו לה אלקיים. חצי שנה אחרי שנולד, גילו לו גם את המחלה הזאת. ילד רביעי. אני לא אשכח שיפוצים בבית, מה הם לא עברו שם? מה הם לא עברו שם? בית כולו על הגלגלים. מה זה? חורבן! בן אדם שפץ, הילד באשפוז, שאר הילדים. הבית היה בקריסה. נחמי היה לו עסק. בקיצור, היה מהעסק ישן שם, וחמתי הייתה בעסק בלגן. אני זוכר בתוך חתן צעיר בשנה הראשונה. אחרי חצי שנה, ניסים, גילו תרופה למחלה הזאת. הגיע פרופסור גדול, גילו תרופה, נושה. איזו השקעת מסיבת הודיה, וואה, איזו מסיבת הודיה. סיבת הודיה, עברו 7 שנים. הילד חוזר מתלמוד תורה, בני ציון בבת ים, הם גרים בחולון. הוא מגיע מתלמוד תורה, בני ציון בבת ים, לא מיניבוס, אוטובוס הוריד אותו, אוטובוס של הסעה של ילדים, הוריד אותו, היה ירוק, מעבב. היה כתום מעבב, ירוק וכתום מעבב, הילד עבר, האוטובוס לא שם לב, דרס אותו למוות. הילד הזה שניצל אחרי 7 שנים, אחרי שעשו סעודת הודיה וניצל, ואיזה ילד, אך, זה באמת ילד, נשמה שבאה לתקן, רואים בחוש, ילד שמשחזרים אחורה, איזה חכם, איזה אציל, נשמה גבוהה.
אחרי הכל רבי ישי, 7 שנים. טוב, מה אומר, מה הדבר, מה הסדק? לי התקשרו לבית אישי, שלי אמרה הייתה בהיריון, והודיעו לה, התקשרו אליה, אמרו שמדברים משטרת איילון, אפשר לדבר עם בעלך? מדברים משטרת איילון, מה זה קשור אליי? אמרו לה, אנחנו לא משטרת איילון, מדברים בית חולים וולפסון, הילד נאבק על חייו. ואז אני שומע אחרי כמה דקות חמתי צורחת, הילד הלך, הביאו לה זריקות של טשטושים, וזה לא עזר, היא הייתה אש. הגעתי הנה לשם, עכשיו כולם עומדים, לא יודעים מה לעשות. עד שהגיע איזה אחד הדודים, אמר בואו נקבור אותו, וזה בלילה, חבל להלין את המת. אפילו מרוב שהיינו בצער, לא ידענו מה עושים הלאה. בין כל הבלגן, רגע, איפה אבא של הילד? חבי, למה שלו? איפה אבא של הילד? ריבונו של עולם, איפה אבא של הילד? אז אם תושטשת, שואלים איפה בעלך? ואז היא אמרה, שהוא אמר שיש איזה עסק, קיצור, הוא אמר לה, הוא מכר לה שיש לו איזה עסק לעשות, אבל הוא עבר ניתוח קשה ברגל, הוא היה לו עסק לאלומיניום, ונכנס לו אלומיניום לרגל, והוא סבל מזה כל החיים, והוא היה צריך לעבור ניתוח מסובך ברגל, הוא שפז. ודאי, הוציאו אותו מהאשפוז, הוא בא ביחד עם שני אנשי צוות רפואי, להלוויה של הבן שלו, עם הפיג'מה של בית חולים. צרות רבות ורעות, בן אדם מושפז בית חולים, בא להלוויה של הבן הרביעי שלו, שכבר היה, סעודת עוד היה, צרות רבות ורעות. לא אשכח את חמי בא, זה היה השקיעה, י"ח באלול. מגיע חמי, מתקרב לבית חולים וולפסון, שבה עומדת לצאת, ואז ניגש אליו הרב ורון, הרב של התלמוד תורה. אומר לנו, מצטערים על השמועה, השם ישמור ויציל. פתאום חמי, רבותיי, כמו אולי 800 שנה של מוסר, שאדם לומד 800 שנה, 800 שנה מוסר לא יגיע לכזה הבנה, לכזו חדות בדיבור. הסתכל לו בפנים, בעיניים, ואמר לו, כבוד הרב, אל תצטער. זה הרביעי שאני מקדיש לו. הוא יודע מה הוא עושה. הוא נתן לי והוא לקח לי. הוא יודע מה הוא עושה. עכשיו רבותיי, זה בן אדם שאהב את הילדים ולקח ושם אותם על הכתפיים ולקח אותם בתלמוד תורה. לא החסיר שום דבר. הכל היה לצד היותר טוב, לא על הטוב, אלא יותר טוב. וחשבנו בהתחלה, אולי אתה יודע, בהתחלה אולי אמונה כזאת שבאה לאדם בהתחלה, בהלוויה, ואז הוא נוחת. רבותיי, דמעה אחת הוא להוריד. דמעה אחת הוא להוריד. אמרתי לו, דוד, איזה השגות? אז הוא אומר לי, אתה מכיר את הסיפור? אומר לי, אתה דרשן, אתה צריך להכיר את הסיפור על הרבי מצאנז. אמרתי לו, לא. אמר שהוא עבר את השואה, שאלו אותו, איך שרדת את כל השואה? אז הוא אמר, 3 מילים, הכל לפי התוכנית. נגמר. מה, אני יכול לשנות תוכניות? אני יותר בקיא מבורא עולם? מה, אני יותר טוב מהשם יתברך? אני יותר טוב ממנו? הוא יודע! אבל זה באמונה פשוטה. אמרתי לאשתי, שחמי, יותר מרב נתן אדלר. אתם מכירים את הסיפור עם רב נתן אדלר? חתם ספר, פעם אמרו לך, חתם ספר, שהרב שלו, רב נתן אדלר, הוא מלאך. אז הוא אמר להם, רבי ישי, הוא לא מלאך, הוא יותר מלאך. אמרו לו, מה פשט, מה זה פשט? זה אומר, פשוט מאוד, פשוט מאוד. אומר, רב נתן אדלר הייתה לו בת יחידה, אהובה, שהוא אהב אותה כל כך אהבת נפש. הוא אהב אותה באהבת נפש. והיא נפטרה בגיל 17-18. בהלוויה, אומר, ראיתי איך רב נתן אדלר מברך ברוך דיין האמת, כמו שובר שהחיינו בראש השונה על השופר. אומר, הגיע השבעה, והרב לא בוכה, לא בוכה, מדבר רגיל, והוא אהב אותה, אהבת נפש. אומר, הגיע שבס. שבס, הוא עולה מפטיר, בדרך כלל הוא עולה מפטיר, עד רגע בשבס עולה, אפילו שבשבס, האבל לא עולה לתורה, כי האבל אסור בדברי תורה, מה שביא הגמרא מועד קטן לט"ו, שהאבל אסור בדברי תורה, אבל כתוב שביורי דעה בסימן ת"ד, שהאבלות בפרסיה, בשבס אין. במצינה יש, בשבס אין, אז לכן הוא עלה, שלא יהיה בפרסיה. הוא עלה מפטיר, שהוא עלה מפטיר, היה שם איזה פסוק אחד במפטיר שמזכיר את הבת שלו, אז במפטיר הוא בכה, הוא בכה, ירדה לו דמעה אחת, תפס את הדמעה, שם אותה בכיס. ביה בחר, ראה דמעה, תפס, שם בכיס. שמחת בספר, שרב נתן אדלר יותר מלאכי השרת, ומלאכי השרת ראו את יצחק, את שערי רצון להיפטר, יצחק, וואי נקד, ברכו מלאכם הלאה, מלאכם הלאה אברהם במר בוכה, ברכו מלאכם הלאה. המלאכים בכו, אבל רב נתן אדלר לא בכה. אז מורי ורבי יותר מאשר המלאכים. ככה אמר להם הכתב ספר. ואני אמרתי לאשתי, אז ננחם אותה קצת. שאבא שלך יותר מרב נתן אדלר, הוא אפילו לא בכה בכלל. כלום, כלום, רבי ישראל. המילים לבות אותי, הכל לפי התוכנית. קשה לי, אין לו כוס פוקוס, קשה לך, אתה לא מתמודד עם עשרה.
מה אתה חושב, שתקום בבוקר בן אדם אחר? יש רק עצה אחת. מה עצה? במקום לשקוע, תרים את עצמך לשירה. רבי ישראל, ראתה שפחה על הים. אני אחזור על המשפט של רבי שמקוברים. היום ראיתי את המשפט הזה בדיוק. שגם בן אדם שעבר את העבירה החמורה ביותר כגון אשת איש, ואחר כך בא להתפלל והוא מרגיש, איי, מי אני? מה עברתי? אומר, מלמד שלא דרכה רגלו במפתן החסידות וגם לא במפתן היהדות. נפלת? נפלת? אתה יכול לקום. לאן נפלתי? נפלתי לעבירה החמורה ביותר. היום ונורא ודאי, תעשה תשובה, אבל מה זה שייך לתפילה? רבי ישראל, שירה זה לא קשור לדרגה. שירה זה קשור שאדם מרים את עצמו להשם יתברך. אז התחדש כאן בשוי דובים, שהברשת בשלח, זה הביזה. אחרי שעשינו כבר שמות והערה, בוא. אחרי שעשינו את זה, רבי ישראל, מגיע בשלח. אחרי שאמרנו, בוא אל פרו, בוא ליצר אורם, מה הכוונה? דיברנו שם, תעשה תשובה. לך לשורש, אמרו לי, כאן יש פרשה הרבה יותר קלה. במקום לטפל בשורש, קפוץ למעלה, קפוץ גבוה, תעלה למעלה. על ידי השירה אתה יכול להגיע גבוה יותר, אתה שפחה על הים, אתה למטה למטה, אתה תהיה למעלה למעלה, רק תתחיל לשיר, מה לשיר? כאן מגיע אבוידו. תפילה. תפילה בבוקר. שבס מגיע עכשיו. ספירות שבס. רבותיי, לא מבקשים איתנו כלום עכשיו, זהו. שבוע שעבר, דיברנו על העניין של בועל פרו. להגיע לצורי, השבוע הזה רבי ישראל, יצאה הרבה יותר פשוטה. עזוב מה היה, עזוב מה יהיה. תרים את עצמך למעלה. תרים את עצמך למעלה, ראתה שפחה על הים, אתה תגיע למעלה, תגיע הרבה יותר גבוה. כשמגיעים לכזו דרגה רבי ישראל, היצר הרע נעלם, ותיקח את הטוב בידה, אין טוב, אין יצר אורי, נגמר, אתה עולה למעלה הרבה יותר גבוה מאשר האבוידו, והעניינים, הקשיים, להתעסק בבוץ, להתעסק בהשפעה, מה שדיברנו, שום דבר. אתה עולה למעלה, אתה מעלה עצמך למעלה למעלה. זו היצע של השבוע. שבס, אני מסיים עם זה. שבס מגיע. מה יש בשבס? מה יש בשבס? שברית דומה לשבס. אני אעשה את זה קצר. מה יש בשבס? שכולם מדברים ברית לשבס. אתם יודעים, שבת זה עיקר היהדות. אם בן אדם שומר שבת, רק מדליק אור בשבת. רק מדליק אור. חלל שבת. אם בן אדם שומר שבת, רק לא בא לתפילות אפילו. בסדר, הוא נחמד, בסדר. לא נורא. אם אדם בא לתפילות, לא שומר שבת. בכלל, על הפנים. אם אדם זה רק תוכן, בלי בורר, בסדר, גם, טעון טיפול. שבס, אחי, כל זה חטיבה אחת. שבס, חטיבה אחת. גם ברית קודש, חטיבה אחת. נתת פתח אחד, אתה למטה למטה. שבס, קודש, חיללת מלאכה אחת, אתה גוי. חיללת שבס, רק עשית תויכן, רק עשית בורר, אתה נגעת ביין, עשר, גוי! גם קדוש הזה ככה, אתה רק יש לך בעיה שמירת העיניים, רק יש לך בעיה עם אינטרנט, יש לך רק בעיה אחת, שאתה מדבר יותר עם נשים, דלך, הקדוש הזה האחיד, דלך, דבר אחד יכול להפיל אותך למטה למטה, להוריד אותך לגמרי בעמלה של היהודי בעיני של הברית קודש. זה אחד, שתיים, בסד החיובי. שבס, מה אומרים? עשית נגל השם אלוקיך, והרכבתיך על במותי הארץ, וחלתיך נחלת יעקב אביך, כי בי אדוני דיבר, רבי ישראל, מי זה ינקב? ינקב היה נותר ברית. יעקב אמר, ראובן, אתה בחורי וראשית דוני, פחס כמיים על דותר, אז חילת היצויה לה, ראובן, בחורי אתה, כוחי וראשית דוני, יעקב מעולם לא פגם בברית, יעקב היה נותר הברית כידוע. ולכן יעקב הוליד את יוסף הצדיק, שיוסף הצדיק היה מידת היסוד כידוע בעולם, שיוסף היה יסוד, יעקב גם היה נותר הברית, ומזה מהכוח של יוסף, יעקב. רבי ישראל, אז תתענג על השם אלוקיך בשבס, יש דרגה, התענגת באוויר, אתה מתענג כנגד זה בקדוש, אז תתענג, אז בשבס תתענג על השם אלוקיך, ודרך ורכבתיך על במותי הארץ, והחלתיך מה? נחלת יעקב אביך, גם שבמשך השבוע היה נפילות, אתה תגיע לדרגת ינקב שלא ראה טיפת קרם ימיו, עד כדי כך. אתה כוחי וראשית עוני, איך אפשר להגיע? הרי נפלתי, לא משנה, באז תתענג. על ידי העונג שבס, אתה מגיע לעונג שהיה להבדיל באוויר, ועל ידי האז תתענג, ורכבתיך, ואז נחלת יעקב אביך. קל מאוד רבי ישראל, רק לתפוס את הסידור בתפילה, ולהידבק באותיות,
כמו שאומר רב נתן מברסלב, שיהיה קול רעמים, נשמע ללב, קול ברק שיתפעל בקול ברק, וישמע תפילה ללב, ישבור לי את לב האבן. שלא נבראו רעמים אלא שבר הכנובית שבלב, והרעמים של התפילה יותר גבוהים מהכל. כך אומר רב נתן בתפילה. שבס רבי ישי זה מקור הקדושה. תורים ירשוע, ליקדשוע במאמר כל אשר עשה. וחל אלוקים ביום השביעי, ולאחדו אשר עשה, תורים ירשוע שבס קוידש. איי איי איי, באור פניך תביקם, מה שדיברנו מהגמורה בשבס למד ג', שאדם שומר על הברית הפנים שלו יפות, ואין לו את המחלה שנקראת מחלת הדרוקן, מה שאמרנו עבור תפוסה עם יעקב אבינו, ראו פניך לא פיללתי, ואתה איראני אלוקים גם בצריך. שלא שני דקו של הקרים, כי יש לך כי יכול לצריך, ואני רואה את הפנים שלך מהירות ותאורות. באור פניך תביקם, ירביון מדשן ביתך, ונחל עדניך תשכם. מה אפשר לזכות בשבס? רק נדבק. עייפות בשבס. כותב הסטרנים רבה. חורבן השבוע. עייפות בשבס, חורבן השבוע. מגיעים בלילה שבת התפילה, ישר עייף ועייף. פלל, חצי פה, חצי שם. קרים את הלובה, תצפי לדבר כמה הוא בודק מוקצה. לא פה. אל תשומע, בואי קלה. בואי קלה, איפה אני אבל? מסתכל בסידור, מחפש. מה קורה פה, שם? בסדר, לא משנה. נזרום. רבי ישראל, הגיע שבס, אתה צריך להגיע קרבי. קרבי, קודם כל בערב שבס. ויותר נכון, בשביעי בבין כבר מליל שישי. קריאת שמע עם הסידור. מי שיכול למקבד וחליפה גם. להגיד את זה, רבם כותב בכל הדברקים. מה קורה עם האישה, זה השאלה, כן? כנראה שזה מתכוון, קולות אתה וברקים יכול להיות, זה מה שהתכוון. אז אל תיקח את זה בקול רם, אבל קצת, ריבונו של עולם, בין אם אוכל וסולח, כל מי שהכניס, קצת אתה מכניס, אנחנו בדרך כלל, אני אומר לעצמי, בדרך כלל אנחנו עוברים את זה, ואיפה זה, אני עושה ככה בדרך כלל. זה הקריאה שמה שלי לצערי הרב. אין כוח לזוז, רוב רום על התירה. משפח על האלון. טוב, קשה. תעמוד, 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 תזוז. מה עושים אחרי זה? כותב המערוש באוצר לבן ישיבה, וזה גם להברך. כל החיים שלנו זה ישיבה אחת גדולה. אומר, אחרי שאתה מסיים קריאת שמונה מיטה, כך סיפורי צדיקים תרדם איתם. אתה ישן יהודי, אתה קם יהודי. שישנים טוב, קמים טוב. הוא אומר, תדבק את הנפש שלך בלילה. אומר, ריבונו של עולם, כך אומר רבנו רטה, זה מרגש. ריבונו של עולם, קח את הנשמה שלי למדור של הצדיקים, ואל תלכלך אותה במחשבות הרעות, וזכני לחלומות מהירים. וריבונו של עולם, וזכה אותי, כמו שעכשיו אני מחזיר נשמתי אליך, כך ביום האחרון שאני צריך להפקיד נשמתי אצלך, תעלה אותי קורבן ריח ניחוח, אישל להשם על המזבח על ידי מיכאל, השר הגדול. ואנא עזור לי, השם יתברך, שלא יהיה לי מחשבת פיגול כל ימי חיי, בכל שנה ושנה משנותיי, ובפרט בשנה האחרונה, ריבונו של עולם. רבנו אריזל אומר, אדם שחושב בלימוד כל לילה שהוא ישן, וישן מתוך לימוד, וקם מתוך לימוד, מובטח לו שאין לו גיהנום. למה? היית רגיל לישון כל החיים מתוך לימוד, מגיע השנה האחרונה של החיים שלך, המוות. תרם ישכבו בשמו יד לחויל חי, אי ליבי ליבי עם זורים, אמא מי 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 מי, ירענני לכבב אלכם. שנה האחרונה של האדם, אומר, אם היית רגיל כל החיים לישון מתוך לימוד, גם למעלה בשמיים בשנה האחרונה, אחרי 120 תרדם מתוך לימוד. אומר, ואז מה קורה? אתה נדע, אף אחד לא יכול לגעת בך, כי התורה מגנה ומצלה גם בעולם הבא. אתה בא עם התורה. ורבנו אריזל אומר, שזה מה שכתוב בזוהר, אני חושב ואיקרא, שאומר הזוהר, או הודע אליו חטאתו, שואל הזוהר, מן מודעת לה? אומר הזוהר, התורה מודיעה לו. מה התורה מודיעה לו? אומר רבנו אריזל, התורה אומרת לו שכל המזכה דרבים,
אין חטא בעל ידו. אומר רבנו אריזה, התורה אומרת לבן אדם הנפטר, תגיד עכשיו בכל רם, בשמיים, ברוך הוא השם המבורך. ואז כל מלאכי מעלה, מלאכים טובים, מלאכים רעים, ראינו ברוך השם המבורך, ברוך השם המבורך, עלה לעולם ועד. ואז ממילא אתה בגדר מזכי הרבים, וכל המזכי הרבים אין חטא בעל ידו. מי זה חטא? זה המלאך חטא, אף, חמה, קצף, לא מגיעים, אתה מזכי הרבים. אומר רבנו אריזה, ליתן, ישנת מתוך תירי בעולם הזה, אתה גם יוצא עם זה בעולם האמת. מי יכול להפסיד את המעלות האלה? מי יכול להפסיד? הרבה בחורים אומרים, קשה לי בברית. אז הוא פונה למייעץ, לקאוצ'ר, לשיחות. משיב אותו מולו, מה עובר עליך? מספר לי, איך זה מגיע לך? מה אתה חושב? יש כל מיני שיטות טיפול. בוא תספר לי על העבר קצת. אבא פעם הרביץ לאמא. אומר לו, אמא הרביץ לאבא. אני מבין. מי זה אמא שלך? גברת לך צ'אקו. הבנתי, אני מבין. שומע, תגיד לי רגע, בוא נפוצץ כדורים מהעבר. יש לך כל מיני כדורים שחורים מתגלגלים בבטן. צריך פשוט לפוצץ אותם, זה הכל. אז מהיום והלאה, זה השיטה הזאת שלה. אנחנו לא חיים את היום, חיים את העבר. אתם יודעים כמה בעיות יש בשיטה הזאת? קודם כל, שרוב בא לו תלמיד, הוא שיר אותו, אמר לו, תראה, תספר לי מה עובר עליך. כותב הביאור הלכה. כל מה שהם טוענים אלה של הגמילה, שאדם לא אשם. זה כפייתי, זה חולי. כותב הביאור הלכה, כל חטא שאדם עושה הוא אשם. אתה אחראי. יש כאלה שיש להם יצר אורה לצד ההפוך, השם ישמור ויציל. והם טוענים שמה לעשות הוא חולה. תשובות ארוכות על זה בהלוך הרבותיי. אז למה התורה ציוותה על זה? למה התורה ציוותה על זה? זה יצר. וזה דמיון. ואפשר לקפות אותו. יש ישיבה, מי שמכיר, של הרב שמואל טל. ישיבה של הרב שמואל טל. הוא היה אז, הוא היה חרדל, ניק חרדי, הוא הפך להיות חרדי. אמרו לי, אמר לי אחד התלמידים שלו שהוא החליף דיסק. הוא הוציא את הדיסק של ארץ ישראל והכניס את הדיסק של החזון איש. הוציא דיסק של ארץ ישראל, הכניס דיסק של החזון איש. הוא פתח בית ספר לפסיכולוגיה רק על דרכי החסידות. שוב פעם, אני לא דבר נגל אף אחד, אני רק אומר לכם בבייסה שלא חסר לנו כלום בבית המלך. קשה, מה זה קשה? זה עבודה, מה זה קשה? מה, אתה חושב אוגוס פוגוס? מה? עתיד תעשה תרגילים, כן, זה לא אני. אני לא שם, זה לא אני, זה סתם יצא. מה אתה אומר? מה אתה אומר? אז אני בעזרת השם יתברך, אני חושב חיובי, שאני מהיום והלאה, יחי עד 210 שנה. תחזור את זה 210 פעם. ותקשר אליי במחלקת אפו זינגרון. ספיק עם, אני עוד פעם, אני לא מדבר נגד אף אחד, אני רק אומר לכם, רבותיי, שאין אוקוס פוקוס. באנו להילחם, זה הכל, זה העולם, באת להילחם, צדיק, מה אתה רוצה, שאתה יצרה? מה אתה רוצה, באת להילחם, זה הוויידו. שבאו פעם לחפצה, אמרו לו כבוד הרב, יש בחורה יתומה, הציעו לי אותה, אומר החפצה עם יתומה, ואיזה עוד מעלה יש לה? אמר לו כבוד הרב, מה זאת אומרת? הוא אומר, יתומה היא כל הזמן מתמודדת, זה מעלה הכי גדולה שיש, איזה עוד מעלה יש לה? הפסיקו לבכות, התחילו לעבוד. ברור קם לי ב-11 ובוכה לקדושת הברית. אחד שקם בבוקר אש, מתפלל אש בכפייה. מה זה בכפייה? קשה לו, אין לו חשק, מתפלל אש. הללויה, אל בקודשו, כי יעוזו, ויבר, אש. אתה תראה, יפתח לך הכל. אתה תראה שתגיע למלאת הסברה, תיקח את היצרה בידיים בכיס. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, בעל תשובה זה לא מכור? בעל תשובה שהמכור לנשים הוא לא מכור? בעל תשובה שהמכור לפגם הברית הוא לא מכור? איך הוא נקי עכשיו? איך זה יכול להיות? הוא לא עבר שום מילה. כוח התורה. בראתי יצרה, התורה תבלין, גמרא בקידושין, למה צריך לחפש דברים אחרים בעולם? למה? והיום גם במסגרות, שמע, או טיפול, זה משהו כפייתי, זה... אמת? זה משהו כפייתי, אבל רבי סולו סנדור אמר, כפייתי, כך, מסילת ישרים, כך. סוד החסידות שלו שעבדת בכל רם, תכניס, אתה רוצה לדבר לעצמך, תכניס הלב. תכניס, רבנו יונה, יותר מכל זה, בני, זהר, לשוב בכל יום, נפשך לתאר, תחזור על הרבנו יונה הזה. תאמין לי, זה יעזור הרבה יותר. יותר מכל בני יזהר, לשוב בכל יום נפשך לתאר, פן יקושון דלתי המוות. לא חסר שום דבר. אני אומר לך, כמה פעמים שהיה לי כל מיני חבר'ה שהלכו לאיזה ייעוץ או משהו כזה שאני לא מזלזל, כן? אבל תמיד המטפל בסוף, אומר לי, תשמע, הרב גלזר, אתה יודע יותר טוב ממני, כאילו, אתה יודע, זה, כאילו, יש דברים שזה, כאילו.
זה שיטה ש... פה זה תורת אמת, תורת חיים. כל נבנה על זה. אני מסכם, אין הוקוס פוקוס. קומו בבוקר מוקדם, תקראו את עצמכם מהמיטה. גם בליל שישי שני מאוחר, תקום הזמן, קריאת שמע בזמן ותפילה בחום. תאמין לי, תראה איזה שבס תראה. אחרי זה קצת, מי שיכול מחר, תפילת השב של רב אהרון רטה, תפילת תיקון היסוד של הבן איש חי, תפילת תיקון היסוד של רב אהרון רטה, תפילת השב של רבנו יונה, שזה ראשון, עונה יותר קצרה, אבל זה ראשון, זה קדושה וטהורה. תעשי עם עצמך משהו, אתה לא יכול להגיד, שמע, קשה לי, אני לא מסוגל, לא יכול להתמודד, מה אתה עושה? לא קשה לי, מה אתה עושה? כן, אבל מאוד קשה לי, אבל מה אתה עושה? אני לא מסתדר. תעשה משהו, מה אתה עושה? קום, תעשה מעשה. מה אני אעשה? תרים את עצמך לשירה. אני שפחה, אני עבד, ראתה שפחה על הים, ראתה, ראתה. מה עוזר? אם ראתה שפחה על הים, מה זה עוזר? יהודי שרואה איזה דרגות אפשר להגיע, הוא יגיע בסוף. תתאים את עצמך קצת. אני שמגיע תיש אסטרנו בלת שבס, אני יכול לראות מי לומד כל השבוע, מי לא. יש פחורים, אתה רואה, לא מחוברים. יש שירים, זה בכלל לא מדבר אליו. אז... כולם אפשרים ביחד, וזה, אתה מסתכל, כולם מסתכל, צוחק, תפסר גרעינים, אוכל, בא פה, מסתכל שם, הוא לא פה. ויש את החבר'ה, אתה רואה, עובדים, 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 עובדים. שירה זה אבוידו. עובדים, מחפשים כל מילה לדבק עליה, למתוח אותה יפה. אתה רואה, זה אבוידו, יש לנו חיים של אבוידו. תיקון חצות, אני רוצה להזכיר לכם, אין איסור להגיד. יש כאלה שרושים שזה כמו חמץ, כאילו, בא לי ראה, בא לי מצא. מי אני? מי אתה תפקה על עצמך, איזה פרט תיקון לאה, תיקון לאה בפרט, המזמורים, אתה נרדם מתוך המזמורים של התהילים. זה אתה והקדוש ברוך הוא לבד. רבותיי, אדם שהוא זריז זה 10 דקות, פחות מ-10 דקות. מי שעושה יותר קצת בזה, רבע שעה גג, לקחת שתי, גם תיקון רחל, גם תיקון לאה. חורף זה מתנה, מי יושן לפני 11:30? תיקון חצות, שב על הרצפה, אתה יודע מה קשה לך, שב על הספה. טוב? בסדר, שב על הספה. בשמיים יודעים שאתה דפוק. מבינים אותך. עשה בעמידה, תעשה משהו. אתה לא יכול לעשות, לא יגיד קשה לי מה הקדושה, מה קשה לי? קשה לך כי אתה לא טועם טעם של קדושה אמיתית, קשה לך בקדושה. ברגע שאתה תטעם, אז תתענג על השם אלוקיך, ברגע שתטעם באמת טעם כזה, תאמין לי, ורקפתיך, והחלתיך, נחלת יעקב אביך. מי מבטיח לי? כי פי השם דיבר, רק אני מבטיח. הוא אמר ויהי, דיבר ולא יקימנה. רבי סבור, ניקח את המוסר הזה איתנו ביחד. שברוך הוא יעזור לכולנו. אז כן, להתקדש ולהתאר, ללמוד ולמד, רק להזכיר לכם. רבותיי, כנס עוד שבועיים, כן? אז אני רק מזכיר לכם, צריך להיות כנס חזק על טכנולוגיה, וצריכים תרומות. אני לא אעשה התרמה עכשיו, השבוע הבא, אבל בערך 2,000 שקל חסר לכנס. מי שרוצה לתרום, תבוא לו ברכת טוב שיעביר לי את הכסף או לאחד הגבאים, ויזכיר לנו שזה בשביל הכנס ביום שני. שזה בכפה לשבט, כפה לשבט. יש הרצאה, ראיתי איך שהוא ביומן. אז תעשה את זה אולי ב-6-2-3. ביום שני אצלנו בפתח הדביר יהיה תי של ט"ו בשבט, אחר הצהריים, תהיו מעודכנים. הרב פריש יהיה כאן לקבלת קהל באיזה יום? יום שני, איפה? הרי גולן 8. יש להזכיר יום שלישי בערב, יום רביעי י"ז בשבט. יש שתיים כאילו, ביום שלישי וגם ביום רביעי יהיה הילולה של מהראש. זה הסעות, יש הסעות בכל רחבי הארץ. כניסה לבית המדרש, בכניסה יש מודעות על הילולה, 0533-384-372. בסדר? בהצלחה וישוע רבנו. שלום על המלאכים ידועים, ברכה והצלחה. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד.